בעזרת השם, נמשיך עוד קצת כמה נקודות ממגילת אסתר, פורים. הזכרנו לפני, אני לא זוכר, לפני שבוע, שבועיים, שמובא בשני מקומות בחז"ל, במדרש רבה, מוזכר במדרש רבה, ובזוהר הקדוש, בפרשת בר, בפרשת בר, בשם רבי שמעון בר יוחאי אומר, יסוד ידוע, אבל היסוד הזה מלמד אותנו הרבה דברים, ורבי שמעון בר יוחאי אומר כך, כל מקום שמוזכר במגילה המלך ולא מוזכר אחשוורוש, יש לדרוש את זה גם על מלכו של עולם. למעשה רבי שמעון בר יוחאי נותן לנו מפתח גדול מאוד בלימוד המגילה, מכיוון שמתוך זה אנחנו יכולים להתבונן יותר לעומקם של הדברים על רמזים שנאמרים במגילה. ונזכיר משהו שהזכרנו אותו, אבל המובא בגמרא, בירושלמי, שמגילת אסתר זה בחינת התורה. זאת אומרת, עתידים להתבטל כל הספרים, הכוונה נביאים וכתובים, וחמישה חומשי תורה ומגילת אסתר לא התבטלו. וכמו שהזכרנו את זה, זה לכאורה זה תמיהה גדולה מאוד הדבר הזה, ובאמת הראשונים, הרמב״ם והרייבד והרשב"א וכל שאר, גם האחרונים, מדברים על זה באריכות. מה שאנחנו לומדים מתוך זה, את גודל העניין שיש במגילת אסתר. אם חז"ל אומרים לנו שזה ניתן בהר סיני, מגילת אסתר ניתנה בהר סיני, וזה כמו שבוע שעבר כמדומני שהזכרנו את זה, חמישה מוראים אומרים את זה. זה לא דעה, אפילו בחז"ל זה לא דעת יחיד, תודה רבה. חמישה מוראים אומרים שמגילת אסתר ניתנה בהר סיני. משה רבנו החליט לא למסור את זה לעם ישראל, את המגילה. מכל הדברים הללו אנחנו רואים עד כמה עמוקה מגילת אסתר. זאת אומרת, יש בזה עומק בתוך עומק בתוך עומק, והזכרנו גם מה שהלשם, שובה והחלמה, כותב שהמגילה, כל עניין פורים, מגילת אסתר וההערה שיש בפורים, אז זה נמשך מבחינת האלף השמינית, ואין לנו שום חג או תיקון או זמן או מועד שנמשך מהמקום הגבוה הזה. אז אמנם אנחנו עדיין לא מבינים מה משמעות הדברים, רק אנחנו מכל הדברים האלה אנחנו מבינים עד כמה סודות יש במגילת אסתר. אחד מאדמו"רי חב"ד, לא זוכר אם זה בעל התניא, כמדומני שזה בעל התניא או הצמח צדק, הוא שואל את השאלה, למה מגילת אסתר יש לה מעלה כל כך גדולה? מה עד כמה שאנחנו יכולים להבין, למה יש בזה מעלה מאוד גדולה? זאת אומרת שם יסוד מאוד גדול, הוא אומר שאסתר, זה כתוב בשער הכוונות, הוא מביא את שער הכוונות, הוא אומר שאסתר מרמזת למעשה על כל המציאות של עם ישראל, הן בכלליות, הן בפרטיות כל הדורות. מדוע? כי לכל יהודי, ברוך השם, יש נשמה אלוקית. על זה אנחנו אומרים בבוקר, מודים לקדוש ברוך הוא, אלוקיי, נשמה שנתת בי. אבל בעולם הזה, ברגע שאדם בא לעולם הזה, הנשמה היא בהסתרה גדולה מאוד. זאת אומרת, יש המון מסכים על הנשמה. מה העבודה שלנו למעשה? כל העבודה שלנו זה לגלות את אור הנשמה האלוקית שבתוכנו. למעשה כל התורה, כל המצוות, כל המעשים הטובים שאנחנו משתדלים לעשות, נלחמים. יש בתוכנו גם יצרה, לא רק יצר טוב יש לנו. ואנחנו במלחמה גדולה כל ימי חיינו. והמטרה, התכלית, המטרה שלנו זה לגלות את הנשמה האלוקית שבתוכנו, להאיר אותה. וזה, אז זה הוא כותב, אומר, שזה כל העניין של מגילת אסתר. מגילת אסתר זה בשם, מגילה לגלות את ההסתרה, את הנשמה שבתוכנו שנמצאת בהסתרה. מכיוון שזה כולל, את כל העבודה שלנו, אומר שזה השור של החשיבות הגדולה של מגילת אסתר. לכן במגילת אסתר יש כאלה סודות, כי זה למעשה כל ה-6,000 שנה. אנחנו מקווים פחות קצת, אבל מבריאת העולם, מחטא אדם הראשון, ועד שיבוא משיח צדקנו, למעשה בתוך מגילת אסתר יש את כל המאורות ואת כל המעברים שהעם ישראל עובר בכלליות ובפרטיות. אז היום נתחיל להתבונן בנקודה, בפסוק אחד במגילה, נתחיל קצת להתבונן בפסוק הזה. כתוב שבשעה שהמן, אחרי שהמן עשה את העץ, גובהו 50 אמה, הוא בא לאחשוורוש
והמטרה שלו הייתה לבוא לאחשוורוש ולהגיד לאחשוורוש, אני רוצה לתלות את מרדכי. שבוע שעבר קצת דיברנו, הוא ראה שמרדכי היחידי ששומר על עם ישראל, אז הוא הבין שהוא צריך לבטל אותו. אז אחשוורוש לא נתן לאמן לדבר. מיד הוא שאל אותו, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? אז האמן, אז זה כתוב במגילה, ויאמר אמן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? חז"ל מדייקים מהפסוק הזה שהמגילה נכתבה ברוח הקודש. למה? מי יודע מה אמן אמר בליבו? איך אפשר לדעת? ובפרט שהמגילה נכתבה גם אחרי שהאמן כבר נתלה. אז מאיפה אנחנו יודעים, מי שכתב את המגילה, מאיפה יודע שהאמן אמר את זה בליבו? מכאן שהמגילה נכתבה ברוח הקודש. אחד הראיות לדבר. אז האמן, הרי אמן, מה הפירוש הפשוט של הפסוק? אמן, עד עכשיו אמן קיבל את כל הכבוד מהמלך, הוא השני למלכות, הוא הכי חשוב בממלכה. ולא רק זה, יש חוק, אחשוורוש קבע חוק, כל מי שרואה את אמן צריך להשתחוות לו, צריך להשתחוות. והרב אמר, הרב ברלנשטיין אמר, שצריך לדעת, חוקים בפרס זה לא כמו חוקים בישראל. בישראל זה תלוי במצב רוח שאחד השרים קם בבוקר, אז אין בעיה, טלפון אחד הוא משנה חוקים. אבל פרס זה לא ככה, פרס זה חוק, זה חוק. זאת אומרת, כבר כמה שנים, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה זמן, אבל שנה, שנתיים, שלוש, כולם חייבים להשתחוות לאמן בכוח ציווי המלך. ויגדל המלך את אמן, והוא היועץ של המלך, כל החשיבות הזאת. אז אנחנו מבינים שהמן, שהוא שומע שהמלך רוצה לתת כבוד, אז הוא מבין שזה הולך, זה הכוונה אליו. ויאמר המן מליבו, זה פירוש אחד בפשט של הדברים. ואין מקרא יוצא מידי פשוטו. אבל לפי הכלל שחז"ל, כמו שאמרנו, רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר, פרשת בהר, אז אומר רבי שמעון בר יוחאי, שצריך לדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא, זה מאוד קשה. ויאמר המן בליבו, למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות יקר יותר ממני? מה המן סובר? שהקדוש ברוך הוא חפץ לעשות לו יקר? לתת לו גדולה וכבוד? הוא אומר, ירכיבו אותו על סוס של מלכות, ילבישו אותו בגדים של מלך, וילכו ויקראו לפניו. באמת, אחשוורוש כבר התהפך, הוא אמר לו, בסדר, לך תעשה זה מיד למרדכי. אבל בפסוק עצמו, ויאמר המן בליבו, למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות יקר יותר ממני? אז מה הכוונה של הדברים? מה המשמעות של הפסוק הזה? ובאמת זה יסוד מאוד גדול מה שכתוב פה. והנקודה היא שבאמת המן והקליפה חושבת שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות להם יקר. הם מאמינים שבאמת הקדוש ברוך הוא מחשיב אותם מאוד. ורוצה לתת להם גדולה ויקר. אם נשאל את השאלה, האם נתקלנו בכזה דבר, שהקליפה סוברת שהקדוש ברוך הוא באמת מכבד אותם ורוצה לתת להם לשלוט בעולם? האמת היא שכן. זה למעשה עיקר הכוח של התאומה היום בעולם, בין נסתכל ימינה ובין נסתכל שמאלה, זה על היסוד הזה. זה הכל נמשך מהפסוק הזה. הנצרות לדוגמה. הנצרות. איך הספר שלהם נקרא? הברית החדשה. אם הם קוראים לספר שלהם הברית החדשה, מה אנחנו יכולים מיד לדייק? שיש גם ברית ישנה. אם לא הייתה ברית ישנה, הם היו קוראים לזה ספר הברית, לא הברית החדשה. מכאן שיש ישנה. אם נשאל את הרב דקליפה שלהם, הברית החדשה זה הספר שלכם. מה זה הברית הישנה? אם יבוא אליו יהודי וישאל אותו, אתם יודעים מה הוא יגיד? הוא יסתכל בתימהון, הוא אומר, מה אתה שואל אותי מה השאלה? ברור מה זה הברית הישנה. הקדוש ברוך הוא קראת איתכם ברית בהר סיני. זה ברור שהוא קראת איתכם ברית בהר סיני. אנחנו לא מכחישים את זה, אנחנו מודים לזה. אבל הוא נתן לכם נביאים, צדיקים, בית מקדש ראשון. למה נחרב בית המקדש? הוא שואל אותנו, למה נחרב בית המקדש הראשון? אנחנו אומרים את האמת. מה האמת? בעוונותינו נחרב. בסדר, הוא סלח לכם, החזיר אתכם, בנה לכם בית מקדש שני, נתן לכם חכמים, בעלי רוח הקודש ונביאים. למה חרב בית המקדש השני? אנחנו אומרים את האמת, בעוונותינו, העוונות שלנו גרמו. מה הוא אומר לנו? כמה צ'אנסים הוא יכול לתת לכם? אי אפשר לעבוד איתכם. איתכם, אי אפשר לעבוד, הוא ניסה. באמת, היה לו אבא אמינה שאפשר לעבוד איתכם, והוא ראה שאי אפשר לעבוד איתכם. אז הוא התחרט.
הוא ראה שאי אפשר לתקן את העולם, אי אפשר לתקן את העולם על ידכם, אז הוא קראת איתנו ברית חדשה. אז זה כל היסוד של הברית החדשה. זה לדעת, כל דבר בעולם נמשך מהתורה. זה, כל הטענה הזאת נמשכת, ויאמר המן בליבו למי המלך חפץ לשאת יקר יותר ממני. שהם באמת חושבים שהוא בחר בהם. הרי המן באותו רגע חשב שהוא הולך להיות משיח. המן בן המדתי זה משיח בן המדתי. הוא ראה את עצמו שהוא הולך להיות לגאול את העולם, לתקן את העולם. המן. מצד שני יש גם את זה, זה אנחנו מסתכלים שמאלה, הנצרות מצד שמאל, אדום. מצד ימין האסלאם, מה האסלאם באים וטוענים? הם בטוחים שהקדוש ברוך הוא בחר בהם. יש כזאת סברה שהנביא שלהם, הנביא במרכאות שלהם, יכול להיות שהוא היה מתבודד במדבר, יכול להיות שהוא גם לקח משהו, הוא חזר עם מסר אלוקי, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, מותר לנו להרוג את מי שאנחנו רוצים. אז כל הכוח של ההטעיה, כל הכוח של הטעות, זה הכל נמשך ויאמר המן בליבו למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני. זאת אומרת שה הכוחות של התאומה, יש להם כזאת טעות שהם חושבים שבאמת הקדוש ברוך הוא בוחר בהם. כתוב במדרש, מדרש רבה במגילת אסתר, כתוב שגוג זה הראש התאומה האחרון שיהיה. אז הוא אומר, כל המלכים הקודמים לא הצליחו להשמיד, להרוג ולאבד, כי הם לא היו מספיק מתוחכמים וחכמים, ואני יודע את הסוד הזה ואני אצליח. ואז הוא יבוא, ואז הוא יתעורר למלחמות בעולם. כמו שהזכרנו שבוע שעבר, הרמ"ד בעלי כותב שגוג זה, ככה הוא כותב, ונראה לי שגוג זה קיסר מוסקבה. אולי אנחנו כבר מדברים מדברים שבהווה, זה ימים יגידו. אבל היסוד הזה, הוא בא אלינו למלחמה כי הוא חושב שהוא באמת בחרו בו משמיים. מאיפה יכול להימשך טעות כזאת אצל הקליפה? איך הם יכולים להפוך את כל היוצרות עד כדי כך שהם חושבים שהקדוש ברוך הוא בחר בהם? מאיפה זה נמשך הדבר הזה? בגמרא, במסכת חולין כתוב, תראו, אמן מן התורה מניין. וזה מעניין שחזל על ארבעה צדיקים דורשים איפה הם רמוזים בתורה. אמן, משה, אמן, מרדכי ואסתר. אז זה לא סתם, אז כתוב במפרשים שזה לא סתם שדווקא את הארבעה האלה דרשו עליהם איפה הם נרמזים בתורה. יש, על כל אחד יש לימוד גדול מאוד מהפסוק. אז אמן מן התורה מניין, אמין העץ אשר ציביתיך, שלא תאכל ממנו. על איזה עץ מדובר? עץ הדעת עוברה. חז"ל אומרים, אמן נרמז בפסוק של עץ הדעת עוברה. כתוב בספרים הקדושים שזה לא איזה צירוף אותיות מקרי, אלא יש פה רמז מאוד מאוד גדול, עד איכן מגיע אמן, עד איכן הוא מגיע, שורשו בעץ הדעת עוברה. הוא החלק הרע שבעץ הדעת. מה הפעולה של החלק הרע בעץ הדעת? זה לא כפירה. זה כן כפירה, אבל זה כפירה חכמה. והנחש היה ערום מכל חיית השדה. מהי הכפירה? אמן, השור שלו לא טוען שאין בורא לעולם. צריך לדעת, גם התמיעים, גם אנשי התאומה הכי גדולים שהיו בעולם ובהיסטוריה, הם לא טענו שאין בורא לעולם. הם טענו שיש בורא לעולם. מי גדול לנו בקליפה מבלעם? ומה בלעם אומר לשליחים של לבן שמגיעים, של בלק שמגיעים אליו? מה הוא אומר להם? לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי לעשות קטנה וגדולה. זה דיבורים של התבטלות גמורה לקדוש ברוך הוא, מה שבלעם אומר. לבן גם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני לא מרשה לך לעשות שום דבר ליעקב. מכאן אנחנו רואים שהכוחות התאומה הם לא כופרים בקדוש ברוך הוא. כי באמת, עד הדור שלנו, גם גויים יודעים שיש כוח עליון, יש כוח רוחני עליון. היום מה שאומרים, מי שאומר, כן, שאין בורא לעולם, כי המדע כבר מתרץ את כל הקושיות שיש בבריאה, זה בקלות, המדענים יודעים לתרץ את כל הקושיות שיש בעולם, אין שום בעיה. זה, בדרך אגב, מי שסובר ככה הוא ודאי לא מדען. כי אם מדען אמיתי יודע שהפוך, את הדבר הכי קטן אפשר להסביר על ידי המדע. אבל באמת הדור שלנו מסתמך על המדע,
אז הוא אומר אין בורא לעולם. למה הוא אומר אין בורא לעולם? אתם יודעים למה הוא אומר אין בורא לעולם? בסך הכל רק בגלל במבה. יש במבה בלי הכשר, הוא רוצה לאכול אותה, לא נוח לו שיהיה איזה. היום זה, אף אחד לא מעניין אותו שאלות רוחניות. היום מה שמעניין זה לאכול במבה טעימה. עכשיו איזה חברה הביאו מחוץ לארץ, חברת במבה בלי הכשר, הוא רוצה לאכול את זה. אף אחד לא אומר לי לא, אין בורא לעולם. בסך הכל כל הזה זה סתם איזה תאווה שאדם זה רוצה אותה ואומר תורה שלמה. אבל הכפירה האמיתית זה לא טענה שאין בורא לעולם. יש בורא לעולם, יש בורא לעולם. אלא אם כך, איפה הכפירה? אם הם מאמינים בקדוש ברוך הוא, איפה נקודת הכפירה שלהם? אז צריך לדעת שאנחנו לא טוענים שיש רק בורא לעולם, יש גם מלך לעולם. והמושג בורא והמושג מלך זה לא אותו דבר. בורא הוא ברא את העולם, ברא את העולם. מלך הוא מולך על העולם. עכשיו, כל מלך שאנחנו מכירים, שהוא מנהיג מדינה או מנהיג ממלכה, מה אחד הדברים הראשונים שמלך עולה על כיסא מלכותו, מה הוא עושה? מחוקק חוקים. זאת אומרת שההבדל בין בורא למלך בהבנת המושג זה, בורא, אפשר להסביר, יש בורא לעולם, אבל הוא לא רוצה שום דבר מהעולם. מה אכפת לו מהעולם? מה אכפת לבורא עולם? זה הייתה הטענה של נמרוד. אכפת לבורא עולם, השטויות שאנחנו מתעסקים פה, רובן נעלב משימון, שהוא לא דיבר אליו יפה. זה בתוך בית, זה הם זורקים צלחות אחד על השני, הבעל והאישה. נמרוד טען לאברהם, זה הייתה הטענה של נמרוד, הוא אומר, וכי יעלה על דעתך שבורא עולם מתעסק עם שטויות כאלה? עם בעל ואישה רבו על איזה שטות, אז זה מה שמעניין את הבורא עולם? מה שאברהם טוען שזה יסוד, ראש המאמינים, זה יסוד האמונה שלנו, שהקדוש ברוך הוא לא רק ברא את העולם ובורא אותו, אלא גם מולך על העולם. ומלך הכוונה, יש לו רצון. לקדוש ברוך הוא יש רצון. אי אפשר לדעת מה רצונו של הקדוש ברוך הוא, רק בדרך אחת. וזה התורה. רק דרך התורה אנחנו יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. כל לימוד שאנחנו לומדים בתורה, תמיד צריך להתבונן בנקודה הזאת. אדם לומד פרשת שבוע, הלכות, גמרא, משנה, קבלה, חסידות, לא משנה. מה שאנחנו לומדים בעצם זה מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. בזה אנחנו ממליכים אותו. בזה שאנחנו חוקרים, וזה כל העיון, זה כל הלימוד, זה להבין בעצם מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. בלי התורה אי אפשר לדעת, אלא אם כן היו צדיקים לפני מתן תורה שהשיגו את זה בבחינת רוח הקודש, נבואה, אבל בלי שהתורה אנחנו לא יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. כל הוויכוח בינינו לבין אמן וחבריו זה על הנקודה של התורה. הם מסכימים שיש בורא לעולם, אבל מכיוון שהם לא יודעים מה התורה אומרת, ממילא הם לא יודעים מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה, ומכאן להמצאות הדרך קצרה. זה מפה ממציאים. אחד הדברים זה, אחד הנקודות, למעשה אולי אחד הנקודות היסודיות ביותר, שהתורה מגלה לנו שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעבוד על המידות שלנו, שנתגבר על התאוות של העולם הזה. זה הם לא מוכנים בשום פנים ואופן. זה המצאה יהודית. זה המצאה יהודית. בזה אנחנו מקלקלים בעצם את האוויר של העולם. בזה שאנחנו חושבים שצריך בחוצפתנו צריך לעבוד על התאווה הידועה. מי שמע כזה דבר? גוי שומע כזאת טענה, זה בשבילו זה הכפירה הכי גדולה. מה זאת אומרת? תכלית הבריאה. שלא זה תכלית, הראיה שזה תכלית הבריאה? מה הגן עדן של המוסלמים? מה שאנחנו רואים בתור בית בושת, הוא רואה את זה בתור גן עדן. זה הנקודה הפנימית הזאת שכל כוחות התומה בעצם ממציאים תורה, ממציאים דרך ורצון של הקדוש ברוך הוא. הם חושבים שצריך להיות צדיקים, אבל בחיצוניות, רק בהתנהגות החיצונית. אבל בפנימיות, מי דיבר על זה? הם אפילו לא יודעים שיש כזה דבר. הם לא מסוגלים אפילו להבין שיש כזה דבר, שיש עבודה פנימית. זה יסוד אחד. יסוד שני, גם בחיצוניות, היסוד הוא, זה לא שאסור לגנוב. לפי כל הבתי משפט בעולם. תשימו לב, לא כתוב בשום מקום שאסור לגנוב. מה אסור? להיתפס.
זה כל עוד אתה לא נתפסת, אתה צדיק. ברגע שנתפסת, זה כבר בעיה שלך. בזה עברת על רצון המלך שלהם, בהמצאות שלהם. זה כתוב במדרש רבה, פרשת שמיני. שם המדרש אומר, אדום עושה במה, מציגה את עצמה כצדיקים גדולים מאוד, וכולם צביעות ושקר. המדרש אומר, כגון, המדרש מביא דוגמה, אומר שזה שר רומאי, סליחה, שופט רומאי, דן מישהו על שלוש עבירות, כישוף, עבודה, כישוף, ניאוף וגזלה. ואז הוא דן אותו למיטה, על השלוש עבירות אלה. אומר המדרש ככה, תוך כדי זה שהוא דן אותו, הוא לוחש לדיין שיושב לידו, אתמול בלילה עשיתי את כל השלושה דברים האלה. עכשיו, אז רגע, אז איך אתה דן אותו למיטה? הוא נתפס. אני לא נתפס, אם הוא נתפס, זה בעיה שלו. זאת אומרת, אין מושגים של צדק אמיתי, של ישרות אמיתית. ולמעשה, נראה את זה בהמשך, כל העבודה שלנו זה כל התורה שאנחנו לומדים, כל המצוות שאנחנו מקיימים, זה כלים ודרך ועצות איך להגיע לעבודה הפנימית. אם לא מגיעים לעבודה הפנימית של תיקון הלב מהכעס, מההקפדה, וכן הלאה, מכל המידות הלא טובות, זה התכלית, זה העיקר חסר, העיקר חסר. כמו שהזכרנו בעבר, שהבח כותב שהשראת השכינה זה רק על ידי התיקון הפנימי של המידות. ואם עם ישראל לומד תורה, מקיים את המצוות, מדגדג במצוות, ולא מכוון על הנקודה הזאת, העיקר חסר מן הספר. הבח כותב, השכינה מסתלקת מן הארץ, ובא חורבן בית המקדש. אז זה, לכן המן, השורש של הכפירה זה, שהמן יש לו סברות מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא אומר, יש בורא לעולם, וגם הוא מנהיג את העולם, אני יודע מה הוא רוצה. את כל התאוות, איך שאני רוצה אני יכול להתנהג. זה לא אכפת לקדוש ברוך הוא. זה בחינה אחת. עכשיו אני אסתכל בעוד בחינה. אני אכנס עוד קצת יותר לעומק של, הפסוק הזה. שלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. וזה יסוד מאוד גדול מה ששלמה המלך אומר. כל מה שקורה בעולם, כל ענייני העולם, הכל נמצאים בתוך הלב שלנו. צריך לדעת. רבי צדוק כותב, בספר שנקרא רסיסי לילה, אומר גם, כל תיקון העולם תלוי לפי הלב שלנו. אדם, אם אדם יעשה הרבה דברים, אפילו לטובה, אבל הוא לא פועל בעצם בתיקון הלב שלו, זה לא פועל על העולם. כשאנחנו מתקנים את הלב, העולם ממילא נתקן על ידי זה. מצד החיצוניות אנחנו יכולים להעריך, להתפעל מכל מיני דברים שגדולים, דברים גדולים שקורים בעולם. צריך לדעת שלפעמים דבר קטן שקורה בתוך הלב שלנו מתקן את כל העולם. הזכרנו לפני כמה שבועות, הזכרנו את זה, שאלה שהרבה זמן הסתובבתי איתה. הקדוש ברוך הוא ברא את כל היקום סביבנו, כל הגלקסיות, כל המיליארדים, אי אפשר בכלל להבין כמה, איזה מרחקים וכמה כוכבים. לכאורה, בשביל מה? בשביל מה הוא ברא את כל זה? מה, הרי אין שם חיים. על כל פנים, על כל מה שאנחנו יודעים, אין שם חיים. וזה כנראה נכון. בטח אין שם בעלי בחירה. היהדות אומרת, גם אם יהיה חיים באיזשהו כוכב, ודאי שהוא לא בעל בחירה. אבל פשוט אין שם חיים. שמה צריך מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של כוכבים לברוא. וכל מרחק גם, כל מרחק זה דברים שאי אפשר בכלל להבין. אתם יודעים מה זה המרחק שנת אור? המושג של שנת אור זה מרחק, זה מושג של מרחק. זה כמה קילומטר יעבור האור בשנה אחת, זה נקרא שנת אור. אתם יודעים כמה? זה 10,000 מיליארד קילומטר. מיליארד כפול 10,000. וזה, ואין כוכב מחוץ למערכת השמש שלנו שנמצא בכלל בתחום הזה. הכוכב הכי קרוב הוא נמצא במרחק 4.5 שנות אור מאיתנו. זה השכנים שלנו. 4.5 זה. אז לכאורה, בשביל מה כזאת לכאורה צריך לברוא את כל זה. זה לא מובן. אז יש תשובה על פי הסוד, הפתחי שערים כותב, אבל הרב דסר כותב תשובה נפלאה מאוד על פי הפשט. אומר, ששווה לקדוש ברוך הוא לברוא את כל הבריאה העצומה הזאת
שיהיה יהודי אחד שיתבונן בכל זה ויתפעל מגדולת הבורא, שווה לקדוש ברוך הוא לברוא את כל המיליארדים של הכוכבים. אז כשראיתי את התשובה של הרב דסלר בפעם הראשונה קצת התפלאתי, מה? אבל באמת אנחנו צריכים להבין, זה ההסתכלות החיצונית שלנו. מה בעיה לקדוש ברוך הוא לברוא מיליארדים? מה, הוא צריך להתאבץ בשביל זה? אומר, יהי מיליארדים ויש מיליארדים, זה לא בעיה. כל התיקון של הבריאה זה בעצם התפעלות הלב שלנו, התפעלות הלב שלנו. לכן אומר שלמה המלך, את העולם נתן בליבם, כל הבריאה כולה זה בשביל פעולה, מציאות בתוך הלב של האדם היהודי. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אתה יודע מה האורך של שביל החלב? שזה גלקסיה קטנה שקרובה אלינו. זה הגלקסיה שלנו בפשטות לפי המדע. זה האורך שלה מקצה לקצה 100,000 שנות אור. עכשיו תיקח שנת אור זה 10,000 כפול מיליארד קילומטר, תכפיל את זה ב-100,000. וכל זה... וזה רק שביל החלב. 18 אפסים. מה? 18 אפסים זה סדר גודל כזה. אומרים הרב שיש עוד 2 מיליארד שספרו גלקסיות, ושביל החלב זה רק גלקסיה אחת מתוך ולא הגדולה. ולא הגדולה מכולו. זה... בכל זה, בשביל שאנחנו נתפעל מגדולת הבורא. זה דבר נפלא מאוד, הנקודה הזאת. אז זה מה ששלמה המלך אומר, את העולם נתן בליבם, כל הבריאה זה בשביל תיקון הלב שלנו. עכשיו, זה דבר אחד. דבר נוסף, נקודה נוספת בזה, כל מאורעות העולם, באמת גם הבריאה עצמה, זה כתוב בספר פתחי שערים, לשמע הקדוש ברוך הוא צריך כל כך הרבה כוכבים, על כל פעולה של יהודי יש כוכב. זה אין לך עשב שאין לו מזל או כוכב שמכה בו ואומר לו גדל. אבל יותר קרוב אלינו, המאורעות שקורים אצלנו בעולם, צריך לדעת, הכל נמצא בתוך הלב שלנו. ואם יש אמן בעולם, אז יש לנו אמן בלב. והשורש של אמן, כמו שחז"ל אומרים, זה מעץ הדעת טוב ורע. זאת אומרת, הוא הרי, מה אמר? אמרנו קודם, מה אמן? הוא טועה ומשקר מה השם רוצה, נכון? אז יש אמן בתוך הלב שלנו שמשקר אותנו מה השם רוצה. ויש בזה קומה שלמה. באמן יש קומה שלמה. ויש כמה וכמה בחינות להתבונן באמן שבתוך הלב שלנו שמטעה אותנו בדבר הזה. שאסתר, בפעם השנייה, שאסתר, אחרי שכבר הייתה ישועה, לפני כמעט שבועיים או שלושה דיברנו על זה, אחרי שכבר הייתה ישועה, ותלו את המן, והחשברוש נתן את הבת המלך, את הטבעת למרדכי, וכל החתום בטבעת המלך אין להשיב, ונתן לה את הבית של המן, נתן את זה לאסתר ונתן את זה למרדכי. יש ישועה יותר גדולה מזאת? הכל התהפך. וזה כבר התקיים ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מהמה בשונם. בפרק ח', אחרי כל הישועה, כתוב, ותוסף אסתר ותדבר, ותיפול לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותאבק ותתחנן לו. לכאורה, מאוד קשה. הרי בשביל מה, בפעם הראשונה, עוד שהייתה הגזרה, מה כתוב? ותעמוד נוכח הצער בית המלך הפנימית. עכשיו, אחרי שהייתה ישועה, בשביל מה היא כל כך מוסיפה בתחינות ובבחיות, בטבק, ותתחנן לו, ותיפול לפני רגליו? ותאמר למלך להעביר את רעת המן ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. עכשיו נשים לב, פה גם התשובה, אבל נשים לב מה היא אומרת. היא אומרת שני דברים, להעביר את רעת המן ואת מחשבתו. למה היא צריכה, מה ההבדל בין רעת המן ובין מחשבתו? ולא רק זה, ואנחנו יודעים שכל עת בא לרבות. זאת אומרת, יש פה עולם שלם שנקרא רעת המן, ויש עולם שלם שנקרא מחשבתו של המן. אז אומר בעל התניא בספר תורה אור, שרעת המן זה סוף הקליפה.
זה בעצם כוחות היצרה שאנחנו מכירים. זאת אומרת, זה מידות לא טובות, תאוות מיותרות של העולם הזה. זה נקרא רעת המן. מחשבתו זה הנחש היערום מכל חיית השדה. זה משהו פועל בתוך, בתוך המחשבות שלנו ומתאה אותנו מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה. אז זה לדעת. פה זה כבר לא פשוט לברר אותו. את מחשבת המן, את מחשבתו אשר חשב על היהודים, אשר הכניס לנו את המחשבות, זה לא פשוט לברר את מחשבת המן. מדוע? כי הוא מאוד מאוד מטעה. וכמו שרבנו אומר, הוא מתחפש. הוא לוקח את הרע ועושה ממנו טוב, ועושה מזה מצוות. הוא יכול הרבה פעמים לשכנע אותנו. אפשר לראות את זה בפשטות, אפשר לראות שלפעמים חולקים על מישהו, ונראה כל ההיסטוריה. קורח. הוא משכנע 250 ראשי סנהדראות שכל הפעולה של משה רבנו באה ממידת הגאווה. למה תסתרר עלינו? כל העדה כולם קדושים. איך יכול להיות שבקורח נזכור, הוא היה הכי גדול בשבט לוי, הוא היה אדם מאוד מאוד גדול לקורח. מידה שהוא לא בירר אותה, הפכה לו את כל המציאות. על האיש שהתורה, שהקדוש ברוך הוא מעיד, והאיש משה עניו יותר מכל אדם על פני האדמה, אומר כל מה שאתה עושה זה מצד הגאווה. עד כמה המן שבתוכנו יכול להטות אותנו. וזה מחשבת המן. זה נקודה שמחשבת המן. נראה כמה נקודות שהוא מטעה אותנו. דבר ראשון, שהוא מטעה אותנו, זה קצת הזכרנו את זה שבוע שעבר, הקדוש ברוך הוא טוב. אנחנו אומרים, מצד הנשמה האלוקית אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא טוב, זה האמת, אנחנו מכירים את זה. אבל השאלה, עד כמה הוא טוב? כל דבר. תראה, אתה לא רואה למשל שיש איזה אדם שהוא באמת, הוא מאוד מאוד חיובי, הוא מאוד טוב, אבל יש לו נקודות שהוא לא בסדר. לא, הוא לא 100%, הוא לא שלם. ובוא נשליך את זה על בורא עולם. עכשיו, אם ישאלו אדם, ברוך השם, ש... יש לו יראת שמיים, הוא נוהג להתפלל, לומד קצת, ונשאל אותו, תגיד, הקדוש ברוך הוא טוב לגמרי? תגיד, מה השאלה? יש לי ראיה, אני שמעתי לפני כמה שיעורים, שרבי עקיבא אמר שכל מן דוד רחמנא לטב עביד, והיה לו רב לרבי עקיבא, נחום איש גמזו, הוא אמר, גם זו לטובה, הכל זה לטובה, מה השאלה פה בכלל? כל זה, כל השאלה הזאת, זה כשאנחנו שואלים בשכלנו. האם בליבנו אנחנו מסכימים לדבר הזה? זה המן שבתוך הלב שלנו. האם הקדוש ברוך הוא בשלמות הוא טוב? יש לכל אחד מאיתנו, אם היו שואלים אותנו, לא היינו משפרים קצת את התנאים של הבריאה, של החיים? לא בגדול, לא עכשיו הופכים עולמות. אבל לפחות עוד 2,000 שקל כל חודש, ודאי שזה יותר טוב, מה השאלה? כל חודש חסר לי 2,000 שקל. מה, לא יותר טוב שיהיה כל חודש 2,000 שקל? מה השאלה פה בכלל? אז בסדר, אז עכשיו נשאל, אחרי החסרות של 2,000 שקל, מישהו אמר לי, תשמע, אם אשתי הייתה הרבה יותר רגועה, זה בוודאי שזה יותר טוב, מה השאלה? אם הקדוש ברוך הוא היה שואל אותי, אני הייתי מנהיג את העולם. עכשיו, לא הייתי הופך את הגלקסיות, אבל הייתי מציע לו, הצעה, תן ללב יותר רגוע, היא כועסת עליי כל הזמן, אני לא יודע למה, תן ללב. 2,000 שקל חסר. זאת אומרת, מה אנחנו בעצם אומרים? שבסך הכל, ב-98% הקדוש ברוך הוא בסדר. תמיד יש לשפר 2%. 2% זה. צריך לדעת שכמעט כל המציאות שלנו היא תלויה ב-2% האלה. כי ה-2% האלה, שהקדוש ברוך הוא היה יכול לשפר את ההנהגה, יכולה להביא את האדם להתמרמרות מאוד מאוד גדולה. וברגע שאדם נכנס להתמרמרות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אין ירידה יותר גדולה מזאתי. אדם יכול הכל, צריך לדעת, אדם יכול להגיע לכפירה מה-2% האלה, אם הוא לא תופס את עצמו. העבודה שלנו, וזה נקרא הבחינה הראשונה בבירור המן שבתוכנו. הבירור המן שבתוכנו זה מעץ הדעת טוב ורע. מה זה, במשמעות הזאת, מה הכוונה עץ הדעת טוב ורע? הדעת שלנו, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, מורכבת גם מטוב וגם מרע. זאת אומרת, לא, אני לא עכשיו כופר בו, מורד בו, אבל סליחה, אפשר לשפר. יש כמה נקודות בבריאה שאפשר לשפר. צריך לדעת, מהנקודה הזאת מגיעים כל הטעויות שלה. יכולים להגיע לטעויות נוראיות. אם אדם זוכה להבין שיש
הנהגה שיש שם הטוב נעלם, ואנחנו לא יכולים להשיג, ואנחנו מוכנים להתבטל, להתבטל להנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולקבל את זה באהבה ובשמחה, גם שלא נראה לנו, כי הוא, כי לפחות בוא נכבד אותו ונגיד דבר אחד, קצת הוא יודע את אותו מאיתנו, לפחות קצת הוא יודע את אותו מאיתנו, והוא יודע שדווקא החסרון, או דווקא הצמצום, או דווקא ההסתרה הזאת, היא הטובה השלמה שלנו. אם אדם משתדל לעבוד על הנקודה הזאת, אז הוא יכול לתקן הרבה הרבה מאוד. ורבנו ארי אומר שעיקר התיקון שלנו בדורות האלה, זה אנחנו לא יכולים להתענות, אנחנו לא יכולים סיגופים, אנחנו לא יכולים לעשות תענית דיבור. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו כמו עלה בזה, כמו עלה. זה בן אדם היום, הלוואי בתעניות שתקנו לנו חז"ל נצליח להחזיק מעמד. אדם מקבל על עצמו סיגופים, היה איזה יהודי לפני שנים, הוא ברור השם, הוא חזר בתשובה, והוא רצה, היה לו כמה דברים שהוא היה צריך לתקן בתוכו. אז הוא אמר, הוא קיבל לעצמו תעניות. הוא בא ואמר לי, עכשיו ראיתי שאני אגיד לו לא, אז הוא יראה אותי בתור כופר. אז אמרתי לו, דבר אחד, אמרתי לו, רק דבר אחד, אני מבקש ממך. אם בתוך התעלית אתה מרגיש שאתה הולך להרביץ למישהו, עכשיו הוא היה אחד עם הרבה גבוהות, אם אתה מרגיש בתוך התעלית שאתה הולך להרביץ למישהו, לפני התעלית תקבל על עצמך, תכין עוגה, תכין עוגה, את העוגה שאתה הכי הרבה אוהב, וברגע שאתה הולך להרביץ למישהו, קודם כל תאכל את העוגה. אחר כך תלך להרביץ למי שאתה רוצה. אחרי יומיים שלושה פגשתי אותו, אמרתי לו, איך עברה התענית? אמר, העוגה הייתה טעימה. הוא אומר לי, ב-11 וחצי רצתי לאכול את העוגה. הוא אומר, כמעט הרגתי מישהו. לא מצבים. אנחנו לא יכולים לעמוד בכל ה... העבודות, רבנו ארי אומר על חילול שבת 84 תעניות. מה זה אומר? שבדור שלנו מותר לאכול רק בשבת. מתי נאכל, מתי אפשר לאכול? אם על חילול שבת אחד 84 תעניות, מתי נשאר לנו לאכול? הרב אמר פעם שלפי הסדר הזה אנחנו נצטרך לבוא עוד כמה גלגולים להשלים את עוד כמה... כן, על פעם אחת. אז אומר רבנו ארי, אז מה נשאר לנו? אז מה נעשה? אנחנו רוצים להגיע לתיקון. אומר, מה שרבנו אומר בתור אביו, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. עכשיו, זה צריך קצת להתמונן. מה זה עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק? מה העבודה הכי גדולה בזה? זה כל הזמן להתבונן ולהילחם בתוכנו. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא שלמה בטובה. זה הטוב השלם. אבל איפה נולדתי, איך גדלתי, מה עברתי, מה עשיתי, וגם בעקבות זה גם אני בעצמי קלקלתי הרבה. לא רק שעברתי איסורים, גם בגלל האיסורים גם עשיתי כל כך הרבה שטויות, פגעתי באחרים. מה הנקודה שלנו פה? כן. אנחנו לא מבינים את זה, גם זה לטובה. זאת אומרת, לראות בכל פרט, במציאות שלנו, בכל פרט לראות במציאות שלנו, וזה עבודה, זה עבודה מאוד, זה עבודה לא פשוטה. כי גם אם אדם אומר היום, יום, איזה יום היום היה? שלישי, יום שלישי, י"ב באדר ב', באמת כל היום, אני רואה, הכל ראיתי שהכל לטובה, אף אחד לא, אין לו הבטחה מה הוא יגיד מחר בבוקר. מחר בבוקר הוא יכול לקוב על צד שמאל, מישהו ידבר איתו שלא זה, הוא אמר, ביוד ב' באמת ההנהגה הייתה כולה לטובה. זה לא תקף ליוד ג' באדר. זה, איפה כתוב? תראה לי ראיה שזה כתוב שגם ביוד ג' באדר הכל לטובה. והצדיקים היו, בנקודה הזאת, היו כל כך עובדים על עצמם, שהם היו מתבוננים בכל תרעומת שיש להם בלב. אפילו כחוט השערה של תרעומת הם כבר היו עושים תשובה. על הנקודה הזאת. כי זה למעשה הבחינה הראשונה בתיקון הדעת של המן שבתוכנו. זה תיקון בבחינת עץ הדעת טוב ורע. בתוך זה יש עוד נקודה. זה הנקודה הנוספת, שהעץ הרע נותן לנו חלישות דעת גדולה מאוד לגבי החשיבות שלנו. כי כשהוא אומר, בואו נסתכל בטענה החיצונית שהוא אומר, למי המלך חפץ עשית יקר יותר ממני? הברית החדשה, מה היא אומרת בעצם? מה מונח בתוך הברית החדשה? הרזבתם את הקדוש ברוך הוא, והוא קראת איתנו ברית חדשה. עכשיו, אנחנו, ברוך השם, אין לנו שום קשר עם האפיפיור ועם כל הדמיונות שלהם,
ואנחנו יודעים שוודאי לא אל ויחזב, והקדוש ברוך הוא ודאי בחר בעם ישראל, והבחירה היא נכונה ואמיתית וצודקת. אבל המן שבתוכנו, מה הוא טוען? מה המן שבתוכנו טוען? נכון, ודאי. הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל. אין ספק, זה העם הנבחר. וזה רק לעם ישראל יש נשמות אלוקיות שיכולות לתקן את כל הבריאה. אבל אתה יודע שכתוב בגמרא שלכל כלל יש יוצא מן הכלל. תסתכל בעצמך, תגיד אתה מהחשיבות הזאת? אל תהיה מדומיין. זה אומר, זה גאווה וכוח הדמיון שבתוכך. הרבה פעמים הוא אומר לנו, בדרכו שלו, הוא אומר לנו, צא רגע החוצה, תסתכל על עצמך, תהיה אובייקטיבי לגבי עצמך. אתה חושב שיש לך איזה חשיבות? איך שאתה נראה ומה שאתה עושה, אתה חושב שיש לך איזה חשיבות? וצריך לדעת שפה הוא מחליש אותנו מאוד מאוד בנקודה הזאת. הוא מחליש אותנו, כי אם היינו יודעים את החשיבות שלנו, אנחנו כל היום היינו בשמחה ורצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא מריקודים כל היום, מרוב שמחה, אם היינו יודעים באמת מה אנחנו פועלים בזה. זה, הוא מחליש אותנו באמונה שלנו בעצמנו. וזה השורש של השיחה הידועה, שרבנו אמר לרבי נתן, יתבעו אותך לעתיד לבוא. רבי נתן נבהל, הוא אמר על מה? אז הוא אמר לו על אמונה. אז פה רבי נתן כותב, הוא התפלא. הוא אמר אמונה, כי הנקודה של אמונה הייתה מאוד חזקה. מה רבנו אמר לו? אמונה בעצמך. זאת אומרת, אפילו רבי נתן, שהיה כל כך גדול, הרבנו ראה לנכון שהוא צריך לעורר אותו על הנקודה, לעורר אותו על הנקודה הזאת. כל זה, מאיפה זה נמשך? זה המן שבתוכנו. זה הנקודה של המן. זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה ששורש הנשמה של האדם זה שהאדם מחפש תענוגים. כמו שהרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. הרמח"ל ממשיך על זיו השכינה, זה התכלית. אבל מכאן אנחנו לומדים ששורש הנשמה של האדם זה תענוג. עכשיו נתבונן קצת, מה זה התענוג בעצם? השורש של התענוג מה זה? למעשה אפשר לחלק את זה לכמה בחינות. מה נמצא בתוך הנוער? שמחה זה תענוג. חיות שאדם מרגיש זה תענוג. שמכבדים אותו זה תענוג. שואבים את האדם, זה תענוג. אז נראה את זה לארבע בחינות. מה אמרנו? שמחה, כבוד, אהבה. שמחה, כבוד, אהבה וחיות. נכון? זה ארבעה דברים שבעצם ברגע שאדם מקבל אותם, בפרט אם זה ממישהו שיש לו בעיניו קצת חשיבות, האדם מרגיש מזה שמכבדים את האדם. כתוב שהכבוד זה אחד מ... כמדומני, כתוב אחד מ-60 מתענוגי גן עדן. זה מאוד מאוד, זה תענוג מאוד מאוד גבוה. השאלה היא, אם נתבונן בעומק הדבר, אנחנו נראה שכולנו מכורים לדברים האלה. לארבעה הדברים האלה. אנחנו מכורים לדברים האלה. אדם יכול עכשיו כדי שאדם קצת ינתק מעצמו, קצת מהבחינה הזאת, אדם צריך לעשות עבודה של הרבה שנים והרבה תפילות כדי להתנתק קצת מההתמכרות הזאת. באמת חושב שלהתמכר לסמים זה הכי קשה. לא, לכבוד, לשמחה, לחיות, אהבה, אנחנו הרבה הרבה יותר מכורים. כולנו צמאי הבחינות האלה. השאלה היא, למה? למה אנחנו באמת... מה זה האש הזאת? מה? מה זה האש הזאת? כן. אנחנו, ברגע שאדם, בפרט אם זה אדם קרוב אליו, הוא מרגיש שהוא לא מכבד אותו, זה לפעמים בן אדם הזה, אנשים יכולים מזה. היום בכלל, כמעט כל השימוש היום בתרופות הרגעה למיניהם, טבעי, גרס, וסוגיו, הומופתי, קצת יותר משוכלל, הפקות וכן הלאה, כימי, כל מה שלוקחים, מרגישים שלא מקבלים את מה שהנפש צריכה. אז לוקחים, פשוט הולכים איזה, נכנסים לאיזה בועה, לא להרגיש, זהו, מנתקים את עולם הרגש שלהם. מה השורש ומה הסיבה שאנחנו בעצם כל כך צמאים לדברים האלה? הכתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד. הסיבה היא סיבה, יש לנו סיבה אמיתית לזה. כי לפני שנשמה באה לעולם, היא נמצאת במקום
בלשון המקובלים זה נקרא גן עדן תחתון, אוצר הנשמות. הנמצאים במקום שהנשמה שלנו קיבלה את כל הדברים האלה. שם היה לה חיות, שם היה לה שמחה. שם היא מרגישה את חשיבותה ומעלתה, הנשמה. שהנשמה נמצאת, כמו שיהיה גם לעתיד לבוא, אז נבין את גודל המעלה שלנו. אז מכבדים, שם כיבדו אותנו, וכל זה זה היה בשלמות, שבעולם הזה אין לנו מושגים של השלמות שהיה שם. כל הירידה של הנשמה לעולם, היא נפרדה ממקום שהיא הייתה שם. וכמו שאנחנו יודעים, ברגע, כל עוד אדם לא חווה חוויה מסוימת, הוא לא מתגעגע. ברגע שאדם חווה חוויה מסוימת, תמיד הוא, ואם הייתה חוויה חזקה, תמיד הוא יתגעגע אליה, תמיד הוא רוצה לעזור אליה. פה, אם אנחנו מדברים על חוויות של העולם הזה, זה חוויות הרבה הרבה יותר חזקות, של אהבה, של שמחה, של כבוד, של עושר, של אור, לא היה חסר כלום. למעלה זה בשלמות, מה שאנחנו לא יכולים להבין את זה. ברגע שאנחנו באים לפה, אתם יודעים מה הדבר הראשון שתינוק עושה? בוכה. למה הוא בוכה? אז פעם ראשונה שהוא מבין, לאן הוא הגיע? פתאום הוא מבין איזה סרט אני הולך לעבור. כל הדברים שנתנו לי, שהרגלתי. יש איזה יהודי, יש לו בית ספר לרפואת הנפש, על פי הקבלה והחסידות, מאוד מעניין. יש לו דברים מאוד מעניינים, בלימוד זה ודאי מאוד מעניין. השם שלו זה הרב בויר. אז הוא אומר, שאין טראומה כמו הטראומה הזאת של הנשמה שירדה לעולם הזה. האדם מרגיש שגירשו אותו. גירשו אותו מהמקום הכי שלם. זה לא שזה טוב של העולם הזה, זה שלמות. לא חסר שם, לא אהבה ולא כבוד ולא שמחה ולא חיות. הכל יש שם בשלמות. ברגע שהאדם בא לעולם הזה, הוא מיד מבין כמה אני הולך לסבול מהחסרון הזה, כי אני כל הזמן אתגעגע לה, כל הזמן אתגעגע למקום הזה. ואז בהתחלה, אז התינוק, הילד הקטן, תלוי בהורים שלו. ובאמת, ההורים של הילד זה בעצם הקדוש ברוך הוא. לכן הוא, מה זאת אומרת, אתם לא נותנים לי את מה שאני רוצה? איך אתם לא אוהבים אותי? איך אתם לא נותנים לי כל מה? בעצם הדרישה של הילד הקטן זה כמו שהנשמה התרגלה לקבל למעלה את כל חסרונותיה. כרגע בעולם הזה, בדעת של ילד קטן, הוא מבין שההורים שלו בעצם החליפו את הקדוש ברוך הוא. כשהאדם קצת גדל, מה הוא עושה כל החיים שלו? וזה כולם. אני מדבר על עם ישראל, גם אצל גויים זה ככה, אבל אצל גויים זה בבחינה אחרת. מה יהודי עושה בעולם? לא משנה מי ואיפה ובאיזה דור ובאיזה מקום. מה הוא עושה בעצם? מחפש דרכים איך חוזרים בעצם למקום שהיינו למעלה. האדם עכשיו נוסע לטיול בהודו, אז הוא חושב, לפי ההבנה שלו, שבהודו בעצם הוא חוזר למקום שהיה למעלה. פעם דיברתי עם מישהו שחזר מהודו, אז הוא אמר לי, הוא היה בטוח שבהודו זה גן עדן. אמרתי לו, נכון, אתה צודק, הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו, זה הכל יהיה של הודו. זה גם שם קדוש, שם אקיה, הכל יש בהודו. למעשה, כל מה שאנחנו עושים בעולם הזה זה לחזור. פה נכנס אמן. בנקודה הזאת נכנס אמן. מה אמן טוען? אמן זה החלק הרע שבעץ הדעת, זה כל הבלבול מתחיל מפה. מה הוא טוען? אני יכול לתת לך את כל החסרונות האלה. מה חסר לך? חיות, שמחה, עושר, תענוג, כבוד? בוא אליי ואני אתן לך את הכל. כל מה שחסר לך, אני אתן לך. אתה אומר, תגיד, מה אתה מדבר שטויות? הנשמה אומרת לאמן שבתוכנו, מהר, רק בורא עולם יש לו באמת להשלים את החסרונות שלי. הוא אומר, גם אני בורא. זה השורש של המושג שתי רשויות. זה בעומק הדבר, שתי רשויות זה הנקודה הזאת. שהוא יכול לטעון בתוכנו טענה, אני נותן לך את כל החיות הזאת. אתה לא מאמין? עכשיו פה הוא יכול לבוא בכל מיני טענות. הוא יכול להגיד, תראה, אני לא אומר שלקדוש ברוך הוא אין חיות, שמחה ואושר. וגם לי יש. אם אדם מתעקש להאמין בקדוש ברוך הוא, כי ככה הוא התחנך או מאיר בתוכו הנקודה הזאת, אז הוא יגיד לו, תראה, גם לי יש חיות, נכון, לקדוש ברוך הוא יש חיות, גם לי יש חיות. ואתה רוצה לבדוק? תראה, הוא בא וטוען, אתה לא חייב להאמין לי באמונה
לעתיד לבוא, יש עולם הבא. בוא תבדוק עכשיו. בוא, אתה מתגעגע לגן עדן? הנה, עכשיו ארגנתי בדור הזה מסיבות ביערות. מה זה מסיבת טבע? זה מבחינת גן עדן. בוא תבדוק, בוא תבדוק שיש לי עכשיו בחינה של גן עדן. ואם יהיה לך קשה שם לעלות לעולמות רוחניים, תראה שאפילו אני הרבה יותר מקל. יש חומרים, אתה תעלה בקלות, אתה רק תיקח משהו ותראה איך אתה עולה ישר לאיזה עולם. וזה לא רק זה, תראה איזה מוזיקה, וידך זיל גבור. את השאר כבר אפשר להבין לבד. הוא מצייר לנו בעצם, וזה המן שבתוכנו, הוא מצייר לנו שיש לו את כל החסרונות, הוא יכול למלות את כל החסרונות שיש לנו. ובאמת, אם נשאל, בסדר, איפה אנחנו נמצאים בתמונה הזאת? או כמה שאנחנו מאמינים לו. בלב שלנו, עוד כמה אמונה יש לנו. זה, אם לא היינו מאמינים לו, לפחות היינו שומרים עיניי ברחוב. זה דורייתא, זה לא חסידות. זה כתוב בתורה, לא תטורו. ואמר לי לפני הרבה שנים, האדמו"ר מפורסוב אמר לי, שוודאי שצריך לשמור את העיניים. אומר, אבל אוי ואבוי לך אם אתה תשמור את העיניים כי אתה חושב שאתה צדיק. תשמור את העיניים כי אתה יודע כמה אתה פושע. בגלל זה אתה שומר את העיניים. אתה יודע שאם אתה תרים את העיניים, אתה שורף את כל הרחוב בתאוות שלך ובמחשבות שלך. אז כל בלב, אפילו אם במחשבה, אנחנו מבינים שזה שקר, כל הבחינה הזאת, אנחנו מבינים שזה שקר, צריך לדעת בלב, אמרתי כמה והיא רחוקה ממני, או כמה אנחנו עדיין מאמינים לו שיש לו חיות, שיש לו שמחה ושיש לו תענוגים. וזה מאוד מאוד קשה לעקור את זה בתוכנו. למעשה, את הנקודה הזאת, כתוב בספרים הקדושים, אי אפשר לתקן אותה בשלמות רק על ידי המיטה. כי אפרת ואל אפרת שוב. המיטה זה, וזה גם לא מספיק, אחר כך הוא צריך שנה בגן עדן. גן עדן תחתון, כדי לצאת לגמרי מהאבק של העולם שדבק בנו. לכן, כתוב בספרים הקדושים, שואלים את השאלה, למה יש גן עדן תחתון וגן עדן לעליון? יש צדיקים שזהו, הם מגיע להם ללכת לגן עדן. למה צריכים ללכת לגן עדן? שנה צריכים ללכת לגן עדן תחתון. זה טוב, לא לדאוג, זה לא, זה, בעזרת השם, אחרי 120 שנה שיזכה ללכת לשם. אבל זה לא דבר רע ללכת לגן עדן תחתון, זה דבר נפלא. אבל זה עדיין גן עדן תחתון, אי אפשר לעלות. כתוב, מכיוון שאבק העולם עדיין דבק בנו. צריך שנה בגן עדן תחתון לבטל את הבחינה הזאת. למה? מה? כולם? עם צדיק. ככה, זה שאלה. איפה שכתוב, ראיתי כמה ספרים שכותבים את הנקודה הזאת. המקור זה למעשה זוהר מפורש בעניין הזה. יש תיקונים גם בגן עדן. השאלה אם אתה שואל אם זה על כולם. על צדיקים יחידי הדורות. כן. זה נראה, למרות שצריך קצת לדייק בדברים, אז זה נראה שכן, יש צדיקים יחידי הדורות שהם באמת ביטלו את אבק העולם לגמרי. אבל זה באמת, אם זה נכון, זה באמת יחידי הדורות. צדיקים גדולים מאוד מאוד שביטלו לגמרי את מציאות העולם שבתוכם. מבחינת הבטלר העיוור, הבטלר החרש, שאין לו חיזוי בעי אלמה. אבל כל שאר העולם צדיקים שמגיע להם ללכת לגן עדן, ועדיין הם צריכים לעבור את כל התהליך. למה? מכיוון שמחטא אדם הראשון נכנס בתוכנו אמונה כזאת שבאמת יש לו מה להציע לנו, שכל החיים אנחנו עובדים על זה, ואי אפשר בשלמות לתקן את זה. זה המדרש, מדרש רבה, אפילו חסיד שבחסידים מכוון לענתו. מה הכוונה, מה פשט מכוון לענתו? לא לשם שמיים. חסיד שבחסידים, ויש אומרים שזה אישי, אבי דוד, שמת בעתיו של נחש. רבי צדוק כותב, זה עתיו של נחש. זה הכוונה עתיו של נחש, שיש דבר שאי אפשר לתקן את זה, רק על ידי זה. וזה כתוב, הלשם כותב, אולי אפילו הזכרנו את זה שבוע שעבר, הלשם כותב, הוא מביא את זה למעשה מגמרה, במסכת שבת, שאפילו הצדיקים שגופם לא הרכיב, ואז רב נחמן שאל שם את אחא בר ישעיה, אז איך זה? כי הוא אמר לו,
הוא אמר לו, אני נשארתי שלם כי לא היה לי קינה, אז לכן נשארתי שלם. אז רב נחמן שאל אותו, אבל כתוב, כי אפר אתה ולאפר אתה שוב, אז הוא אמר, שעה אחת לפני תחיית המתים, אנחנו נהיה אפר ומיד נחזור. אז אפילו הצדיקים הכי גדולים גם כן צריכים לבוא את הפעולה הזו. וכל זה לתקן את שורש הנחה שבתוכנו, זה עץ הדעת טוב ורע, זה חלק הרע שבעץ הדעת, ומה השורש הזה? שעדיין יש לנו אמונה שהוא יכול לתת לנו חיות ושמחה ותענוג. ואי אפשר לתקן את זה בשלמות, רק זה למעשה כל תהליכי הבריאה, לתקן את זה בשלמות. עכשיו כל מה שדיברנו זה על צדיקים מאוד גדולים, ושם האח הבא ישעיה אומר לרב נחמן, הוא שאל אותו איך נשארת שלם, אז הוא אמר לו מעולם לא קינאתי באדם, אז לכן נשארתי רקב עצמות קינה, אז הוא אמר מעולם לא קינאתי לכן אני נשארתי שלם. עכשיו אנחנו, פה זה צדיקים נוראים, אנחנו עוד רחוקים מזה מאוד מאוד מהבחינה הזאת, והכוונה שאנחנו מאמינים, כן, יש לו חיות, יש לו שמחה, יש לו עושר ותענוג לתת לנו. ובאמת מה עושים כנגד זה? שזה תמון בליבנו. זה כאן שבתוך הלב שלנו, זה אשר חשב על היהודים, ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים, זה מה שהוא מכניס בתוכנו, בתוך המחשבות, בתוך הלב שלנו. דרך אגב, על זה אנחנו צועקים, הצילן מקליפת אמן המלאק, המלאק תסתלק מהמוח ומן הלב. צריך לכבד על הנקודה הזאת, שהשורש זה נמצא בתוכנו. מה? השורש של המלאק, של המן המלאק, זה מעץ הדעת טוב ורע, שיש לנו אמונה שבאמת יש לו מה לתת לנו. חיות, שמחה, עושר, תענוג, אהבה, כבוד. אנחנו עדיין מחוברים עם הנקודה הזאת. אז לפני פורים צועקים, המלאק תסתלק מן המוח ומן הלב. זה כבר, את זה, על הנקודה הזאת אנחנו צועקים. על האמונה הזאת שיכולה לחיות. ואם מצד הלב, לא מצד, מצד המחשבה, ברוך השם שיש לנו את הבירור הזה. בדור שלנו זה גם דבר גדול, שאנחנו יודעים אין עוד מלבדו. אבל מצד הלב, אין עוד מלבדו, אבל קצת. יש עוד משהו שיכול לתת לנו זה. עכשיו, באמת מה עושים כנגד זה? איזה פעולה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה? את צריך לדעת, מכיוון שזה לא נקודה שכלית, זה נקודה רגשית. זאת אומרת, זה עמוק עמוק בתוך הלב שלנו. ההצעה כנגד זה, זה כמו סיסמה. לא רוצה להגיד את המילה מנטרה, כי זה המקור שלה לא קדוש. אבל על הדרך הזאת, להגיד אפילו כל יום או כמה פעמים ביום, איך שאדם שמרגיש. להגיד פשוט, בורא עולם, אני יודע ומאמין שכל החיות, כל השמחה, כל התענוג שלי זה אך ורק ממך, וכל השאר זה שקר. ופשוט להגיד את זה, פשוט לשנן את זה, לחשוב את זה, להוציא את זה בפה, לא משנה. להתבונן להגיד את הנקודה הזאת. למה? כי יש דברים שאי אפשר לשכנע את הלב שלנו. הוא קשה, הוא עקשן, יש עם קשה עורף, יש דברים שהוא קשה. מה ההצעה כנגד זה? ההצעה כנגד זה פשוט לשנן את האמת, לחזור ולהגיד את האמת. אדם שיש לו פחדים, תגיד לו אל תפחד, אין לך ממה לפחד. הוא אומר, למה אין לי מה לפחד? תסביר לו. הוא אומר, קיבלתי את ההסבר. נו, ברוך השם הכל בסדר? לא, אני מפחד. כי זה לא עניין של הסבר, זה עניין של רגש, זה עניין רגשי, זה לא עניין שכלי. מה עושים כנגד זה? אדם אומר, יש לי חרדות, מה עושים כנגד זה? יש כמה עצות, אבל אחת העצות היסודיות זה להגיד משפטים של ביטחון באמונה. לא, בורא עולם שמר עליי, מהרגע שנולדתי עד הרגע הזה, הקדוש ברוך הוא שמר עליי כל שנייה. כל שנייה ושנייה הוא שמר עליי. אז צריך להגיד את זה כל שעה עגולה. דוגמה, תלוי את זה לפי המצב, לפי קושי הזה, לפי עומק הבעיה, אז ככה צריך לחזור את זה. עכשיו, מה זה אומר שאנחנו משננים את זה? מה זה עושה? זה פועל לפקוע לאט לאט את החומה שבלב שלנו. לאט לאט זה בוקע את החומה שבלב שלנו. פה אנחנו צריכים, אנחנו מאמינים שיש לו חיות, שמחה, עושר ותענוג של אין סוף. כמה זמן זה? מה? זה תלוי לפי הגיל. בדרך כלל זה נמשך עד 120 שנה. אבל אני אגיד לך משהו. יש,
כשאדם מתחבר בהתמדה ובהקשנות לאיזשהו נקודה, לאט לאט זה הופך להיות חלק ממנו. ואז יש שלב שאדם כבר לא צריך להגיד את זה, אבל זה כבר נמצא בתוכו. זה מופיע לו במחשבה, זה נמצא בלב. פעם אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, לפני הרבה שנים, אמר לי, הוא שאל אותי שאלה, הוא אומר, למה דוד המלך כותב בתהילים תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה? אומר, אז אמר לי אדמו"ר, מה היה צריך לכתוב דוד המלך? ואני מתפלל, מה זה ואני תפילה? זה אומר שדוד המלך כל כך התחבר עם הנקודה של התפילה, מרוב העומק של התפילות שלו, עד שהוא אומר שהנשמה שלו כבר הייתה מציאות של התפילה. גם כשהוא לא דיבר דיבורים של תפילה, הוא כבר כל רגע ורגע חי בהתקשרות, התחברות של תפילה עם הקדוש ברוך הוא. אז כשאדם חזק באיזושהי נקודה מסוימת, לאט לאט, זה פשוט הופך להיות חלק מהאדם, חלק מהמציאות של האדם. כשאדם אומר, אין עוד מלבדו, אין שום חיות, שמחה ואושר ותענוג אמיתי חוץ מהקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם חוזר על זה הרבה פעמים, זה הופך להיות ממש חלק ממנו. זה כבר, לבד הוא כבר מרגיש את זה וחושב בזה. ולעתיד לבוא יתברר שגם במה שאסור לנו היום, וזה אסור, אבל גם מה שאסור לנו היום, גם זה חלק הלוקה ממעל. זה כבר ההשגה שתהיה לעתיד לבוא. גם שרצינו דברים אסורים, זה גם כן בגלל שהיה שם חלק אלוקה. אבל באמת זה להפוך כבר את הרשות האחרת לרשות של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו צריכים להרחיק את זה מאיתנו, כי זה מפתה אותנו, אז אנחנו צריכים להרחיק את זה. לעתיד לבוא יתברר שגם למה בכלל היה לנו משיכה או אמונה בזה, כי באמת היה שם בהסתרה את הקדוש ברוך הוא. זה הבחינה של, נקרא בספרי החסידות, מדרגה של התקפיה, שאנחנו צריכים עכשיו לעשות את זה. להתקפיה זה אומר לקפות על עצמנו, להימנע מהיצר הרע. לעתיד לבוא יהיה בשלמות של התהפכה, שזה מתהפך. מה התהפך? שהתברר שבאמת כל מה שפיתה אותנו ביצר הרע, גם זה היה אור אלוקי, ולא לא שום דבר אחר. זאת אומרת, אין לו בכלל מציאות לתת לנו, אבל היום צריך להיזהר מזה, מהנקודה הזאת. זה התקסיה? זה להתהפכה. מה זה להתהפכה? שהרע מתהפך להיות טוב. כשזה מתבטל את הקליפה, הרע מתבטל להיות טוב. עכשיו אם הרע הופך להיות טוב, אז אפשר להגיד שהרע הוא שונה מהטוב. אז אפשר להגיד שהרע, שאם אתה אוהב את הרע, אז הרע הוא הכי טוב. לא, אז אני רוצה רגע, אני רוצה לחדד פה נקודה מאוד מאוד עמוקה, נקודה מאוד עמוקה. שורש נשמתי אני מדבר. זה נכון, וזה שורש נשמת כולנו. כולנו מתבררים בתוך הנקודה הזאת, אתה צודק. אבל אני רוצה להגיד את זה נקודה מאוד עמוקה. התענוג שיש ברע, זה כתוב בספרים הקדושים, הוא בוודאי רק אור אלוקי. אסור לנו להאמין שלסמך מהם יש בכלל איזה חיות ותענוג לתת לנו. זה כפירה. זה כפירה, הדבר הזה. ואז מתעוררת השאלה, רגע, אם זה חיות אלוקות, אז בעצם מה הבעיה? אז למה זה רע? או למה זה אסור? מה הסיבה? זאת אומרת, לדעת, לא בגלל התענוג שיש שם זה אסור, אלא מה שהתורה גילתה לנו שזה אסור, אז התורה גילתה לנו בעצם דבר מאוד עמוק. שורה על הדבר הזה רוח תומה. מה הכוונה? הרי אמרנו שהתענוג עצמו זה אור אלוקי. אז מה זה הרוח תומה? הרוח תומה זה רוח מבלבלת. היא מבלבלת אותנו שהתענוג הזה שקיבלנו זה לא בורא עולם, זה הם. זאת אומרת, פה בעצם הוא ממליך את עצמו עלינו. ברגע שאדם לוקח תענוג מעוגה, קצפת הגיעה לפני שבועיים מחוץ לארץ, מי שטעם את זה אומר, על זה נאמר אין לא ראתה זולתך אלוקים. זה תענוג שאי אפשר לתאר. עכשיו אין בעיה לאכול את העוגה הזאת, הבעיה היא אין לזה הכשר. ניסו ממש, אפילו הרבנות אמרה שאי אפשר לתת לזה הכשר. בעיה, יש שם חומרים, מרכיבים שאסור לאכול אותם. עכשיו התענוג שם זה אור של השם? ודאי שכן, כי לעשית רעך חס ושלום אין שום תענוג לתת לנו. אז למה זה אסור? כי ברגע שאדם יאכל את העוגה הזאת, הוא יקבל בתוכו רוח תומה, ומה היא הרוח תומה? יש רשות אחרת. שתי רשויות.
זאת אומרת, מישהו אחר נתן לי את התענוג הזה. לא, לא יהיה את הפירוד הזה? לא. אבל אף אחד המון שובר עבירה לא אומר לעצמו, וואלה, כתענוג הזה ספציפית, זה בא מכיוון אחר. הוא כאילו חוטא... הדור שלנו, קודם אמרנו, הדור שלנו לא חושב... תן לי במבה טובה וזה, מה זה משנה עכשיו? מה, אכפת לי מי ייצר את הבמבה? זה פחות או יותר הבוחין שלנו. זה לא בגלל שאנחנו טיפשים. הקדוש ברוך הוא עשה הסתרה כזאת. כל זה זה תהליכים שבתוכנו. אתה מבין? שברגע שאדם, התורה והספרים הקדושים מגלים לנו, שברגע שאדם יקבל תענוג מדבר אסור, הוא מתחיל להאמין שיש רשות אחרת. זה מציאות. זה התורה מגלה לנו את הדבר הזה. איך כתוב בזוהר, פרשת קדושים. כת חזו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי נשין שפירן. ראו נשים יפיות, רבי שמעון ראה שהם, לא יודע איך זה, מה הכוונה שם, איך הם ראו, איך התלמידיו של רבי שמעון ראו, אבל כתוב שראו. מה אמר להם רבי שמעון? אל תפנו אל האלילים. מה זה קשור? מה היה צריך להגיד להם? ולא תטורו. למה אמר להם ואל תפנו אל האלילים? זה העומק של הדבר, זה העומק של הדבר, שזה בעצם כל המהות של היצר הרע, זה התענוג עצמו תמיד הוא אלוקי. כי חס ושלום, כתוב בספרים הקדושים שאסור לנו לחשוב, זה כפירה לחשוב שיש לו בכלל תענוג לתת לנו. אין לו שום תענוג, הקדוש ברוך הוא השאיל לו תענוג בשביל הבחירה. מה הרוח התאומה? הרוח התאומה שאנחנו נעשה מהתענוג הזה אלילות. ומה היא האלילות? אנחנו נאמין שיש מישהו אחר שנותן לנו את התענוג. זה רוח התאומה. שאדם פתאום מתחיל להאמין שמישהו אחר נותן לו את התענוג הזה. אבל זה נהנו מסעודתו של אחשוורוש. כן, נכון, נכון. זה נהנו מסעודתו של אחשוורוש. באיזשהו אופן זה כמו לבוא לבנקאי ולחשוב שהבנקאי יאשר או לא... נכון, נכון. נכון, כן. עכשיו הרב. ואז אדם מתכופף כולו, בנקאי, תודה רבה. אשרי הדור שמילא אותך להיות פקיד. הרב, כתוב שצריך לשתות עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. זאת אומרת, במילים אחרות, עד שלא נדע בין הטוב לרע. שלא נדע. היום לא ידעו אותנו. שנגיע לתחתית הידיעה שלא נדע. אל תעזוב אותנו. ואז פשוט לא נראה רע יותר. כן. זה, אתה יודע, רבנו ארי כותב, זה כתוב בפרי עץ חיים. הוא אומר, הוא שואל שם את השאלה, למה צריך לשתות עד כדי כך? הוא אומר שאנחנו יורדים לעומק הקליפות, לברר את הטוב הטמון שמה, ואסור לעשות את זה עם דעת. לכן צריכים לזרוק את הדעת. זה מה שאמרת. למעשה. ובאמת, הנקודה הזאת, נרמז פה דבר מאוד עמוק, שזה בעצם כל חטא אדם הראשון. מפה התחיל. כי אדם הראשון סבר שהוא יכול לרדת לברר את זה, לתענוג שנמצא בהיכלות הקליפה, ולהמליך את הקדוש ברוך הוא שם, שהוא לא יטעה. ובדקות גדולה מאוד הוא טעה. בדקות גדולה, מאוד מאוד גדולה, הוא טעה. אז יש בחינה גם בעולמנו שאנחנו שרים את זה. למעשה אנחנו חייבים לברר את זה. מצד תיקון העולם אנחנו חייבים לברר את זה. אבל מה חייב להיות הכלל? שאדם חייב להיות אנוס בבירור הזה. אסור לאדם לבחור בבירור הזה. כי ברגע שאדם יחליט, אני הולך לברר, יש איזו מסיבה בתאילנד, אני הולך לברר את האלוקות שיש שם, את הניצוצות האלוקים שיש שם, הוא יישאר שם. זה הטעות של אחרי. מה? זה הטעות של אחרי. יכול להיות, צריך לעיין בזה, בעניין של אחר זה צריך קצת עיון בדבר הזה. אני יודע, לא ניכנס, זה קצת, זה תוספת על העניין. זה נכון, זה הכיוון, זה נכון, אבל זה צריך להוסיף פה. והאדם הראשון הלך לברר את התענוג הזה שנמצא בעמקי הקליפות, ובזה הוא טעה, בנקודה הזאת הוא טעה. והלשם כותב שזה היה טעות דקה שבדקות. זה לא היה דבר הזה. אבל ברגע שטועים טעות דקה, זה מתחיל להתפתח. עד כדי כך, הרי אנחנו, זה לא מובן מאליו. אדם אומר, מה, אני אוכל עוגה, את העוגה הטעימה הזאת, ואני בעצם ממליך עכשיו רשות אחרת? זה לא מובן מאליו. זה התורה מגלה לנו, כן, אתה תמליך. וזה המושג רוח תאומה. המושג רוח תאומה זה שאדם מקבל תענוג ממקום שהתורה אסרה, ועל ידי זה בעצם הוא ממליך על עצמו רשות אחרת. עכשיו, באמת, אם אתה שואל את השאלה, כן, צריך לברר שם. יש תיקון בעולם שחייבים לברר את זה. אבל זה חייב להיות בלי דעת.
זה חייב להיות בלי דעת. מה עבודה אבל בשתייה? באמת אדם עכשיו ש... לא, עצם העובדה ששותים, זה עושה את הפעולה הזאת. הרב, אמר לי, שתייה שאדם מגיע ל... בוא נגיד, לא בשכל ישר, זה עושה את המקודש שזה מברר לו. כן. מה שהרב בעצם דיבר עליו. כן, כן. והוא המדמה. כן. זה מברר לו שזה בעצם... כן. פשיט על הגושים? כן. כן, כן. זה הרבה נראה מהמם בפורש. ואסור שזה יהיה עם דעת, לכן... זה שאנחנו עושים את זה, אנחנו עושים את זה כי ככה זה היום של פורים. נכון. בגלל שאנחנו עושים את זה, אנחנו חייבים להגיע למקום שזה לא יהיה מדעתנו. כן. רק שאני רוצה להגיד איזה נקודה, אמרת שם איזה, בתור זה יש איזה נקודה חשובה. אמרת, אנחנו לא יודעים שאנחנו עושים את כל זה. כן, כן, בפורים, אני מדבר על המצוות של פורים, כן. אנחנו לא יודעים שאנחנו עושים את כל זה. אתה לא מכוון. לא, אני לא יודע מאף אחד. אולי יש כאלה שמכוונים, אבל רוב העולם לא מכוונים. רוב העולם לא מכוונים. והעיקר זה רק מה? אנחנו שותים בגלל שחזל תקנו לנו את השתייה הזאת. בפרט שגם אדם לא הולך לאיזה מקום לא טוב. כן, כן. יש שנשמע מהאריז על זה שהוא... נכון. הולך למקום לא טוב, מוציא את הניצוץ מהקליפה, אדם בסעודת פורים. אז אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת שאתה אמרת. זה התבוננות עמוקה במושג מצווה. רבנו ארי כותב על כל מיני מצוות, אין סוף תיקונים ופעולות ועולמות וכן הלאה. והרי רובה דרובה דרובה של העולם לא יודעים בכלל מכל זה. אז כתוב בספרים שזה לא משנה שלא יודעים. עצם העובדה שאדם מכוון לשם מצווה, מה שהזוהר, רבנו ארי, המקובלים גילו, זה פועל את הפעולה הזאת. אם נמשך אור גדול מאוד מאוד על ידי תפילין של רש"י מפה ושל רבנו תם מהבחינה הזאת, אף אחד מאיתנו לא רואה את האורות האלה ולא מבין את זה, וברוך השם אנחנו מניחים תפילין, זה גם כן חסד מתנת חינם שאנחנו מניחים את התפילין, אבל צריך לדעת, כן, כל זה זה נפעל על ידי זה, וכך זה גם בפורים. ומצווה, ברגע שזה דבר שהוא מצווה, הוא מקבל, איך מישהו אמר לי בכמה זמן, זה כמו, ברגע שאנחנו מתעסקים עם מצווה, אנחנו מתעסקים עם פצצת אטום. הנהגות טובות, או מעשים טובים שאדם עושה, ולא מוגדרים בתור מצווה, זה דבר גדול. זה כלי נשק שגרתיים. כל מצווה פשוט הופכת את כל העולמות. ואדם רק אדם... הפעולה שלה, כן, הפעולה שהיא עושה. בזה גם חלק מהחשיבות של להחשיב את עצמנו ואת המצוות. מצוות הן הופכות את כל העולם. הרב, איך אמרת את זה? ותתחנן אסתר? בתוסף אסתר, ותיפול לפני רגליו, ותבק ותתחנן לו. להעביר את מחשבתו ומה עוד? להעביר את רעת המן ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. אז עכשיו כתוב את... כל אשר נעשה בטבעת המלך אין להשיב. כל הנכתם, כן. כן, אז עכשיו כתוב, בכל מקום שכתוב המלך זה מלכו של עולם. כן. אז עכשיו המן שם 10,000 ככרות כסף. הוא רצה, מה החשבון שם הוא רצה? ונתן את זה למלך. כן. והמלך קיבל את זה ממנו. לא קיבל. כל אשר נעשה בטבעת המלך אין להשיב. אז עכשיו עברו דורות, והגענו לשואה, ובשואה זה התקיים. אז עכשיו יכול להיות שאסתר התחננה אליו להעביר את מחשבתו, כי מחשבתו הייתה להעביד, להרוג ולאבד את כל היהודים. כן. עכשיו אני רוצה לדעת, איך אנחנו יכולים לדעת שזה שהוא נחתם בטבעת המלך לא נכתב לאחרית הימים גם? שלא להשמיד ולהרוג ולאבד. יש לנו הבטחה. הקדוש ברוך הוא ודאי שלא לא ייתן לעולם להשמיד, להרוג ולאבד את כלל ישראל, ודאי. זה הרבה הרבה ספרים כותבים את הדבר הזה, וזה הטעות שלהם. התשובה זה שם זר ומפורד בין העמים, אם אנחנו מחזיקים את עצמנו ביחד. בסדר, אני מסכים שיש עצות, אבל קודם כל זה לא יתקיים לעולם. עכשיו זה בכלל, גם את מה שהיה צריך לעבור, גם כבר עברנו. יש שיחה, אתמול מישהו הראה לי, שיחה נפלאה של הרבי מחבד, לפני כמה שנים. אז הרבי שם אומר, למה יהגו לאומים יחשבו ריק? למה רגשו גויים? בדיוק. למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא יעורר הרבה הרבה את הרגש שלהם, והם יתחילו ללחם אחד עם השני, ואנחנו נדע שכל מה שהם חושבים עלינו, מה זה? ריק.
אין לזה שום כוח, אין לזה שום זה. אומר, אין לנו, אנחנו לא צריכים בכלל בכלל להתפעל מכל מה שנראה בעולם. אומר, זה לפי כמה שנים, נראה מלחמות. אומר, זה הכל ביניהם, זה חשבונות שהם סוגרים אחד עם השני. זה לא קשור אלינו בכלל. אומר, כל מה שהם ירצו לחשוב על עם ישראל, זה הכל ריק. כי בפשטות, אחרי השואה, סגרנו כבר את הזה. מה הכוונה? כל המלחמות זה שיש לנו כבר לסמן לנו, לעם ישראל, ולא מה שקורה בעולם. לא, יש לזה שתי סיבות. אחד, זה סיבה הראשונה, אתה צודק. ואז אנחנו צריכים באמת להתעורר בתשובה. כל עוד אנחנו פה ודאי, ועוד לא אין גאולה, ואנחנו צריכים להתעורר בתשובה. אבל מה שקורה ביניהם, אז הוא אומר זה שם, זה סכסכתי מצרים במצרים, זה הכל... הם משלמים עכשיו את מה שהם צריכים לשלם, זה חשבונות של בורא, זה לא שלנו. אנחנו יודעים שאוקראינים לא היו כל כך, לא הכי צדיקים. אני זוכר אותם עד לפני 20 שנה, כשהיינו באומן, הם התנהגו אלינו כמו נאצים. כל השוטים, הם נאצים. דוחפים אותנו ומקללים אותנו. אבל... הם ממש לפני שנתיים. בדיוק, חולקים עליך פה על ה-20 שנה. רק יש להם הזדמנות, זה הם נאצים, הם מהעמים הכי רעים בעולם, האוקראינים. עוד מהלך קורה כאן שפתאום מקבץ את חיי עמו ישראל, פתאום... אין ספק, זה מהלכים. אנחנו עכשיו כולנו מקווים ש... זה בדיוק מה שדיברנו היום. שם הבן אדם מתקשר לזה תורכת ולקוטי מורן, הוא אומר שהתיקון הזה זה התפילה מבחינת דין. אז הוא אומר, עיקר התפילה מבחינת דין זה הצדיק. יש לנו חלק בזה, הוא מביא דוגמה מתיקון חצות, שאנחנו בעצם... זה סוג של תפילה מבחינת דין. שאלה כאילו, חוץ מתיקון חצות, גם ב... בנקודה הפרטית של האדם, כי הוא אומר שזה ממש העניין, זה ממש ברור המדם. בגלל זה גם אחרי זה צריכים לשמחה ושותים יין, כאילו, בפורים. חוץ מהנקודה של תיקון חצות, בכללי, אפשר לעשות את זה גם ב... תפילה בבחינת דין? גם בחצות יום. תפילה בבחינת דין? למעשה, מה ששם הרבי נתן אומר, תפילה בבחינת דין, בירור המדמה, הכוונה כל התאמצות בתפילה. היא פועלת את הפעולה הזאת. אין לכם למה. למעשה, ברגע שאדם מתאמץ בתפילה, מה זה המאמץ הזה? זה מאמץ בפנייה לבורא. וכל המדמה, כל השור של המדמה שיש רוח אחרת, שיש רשות אחרת. מה? להשקיע את הכוחות שם. כן, זאת אומרת, המדמה זה בעצם שורש המדמה שיש רשות אחרת. עכשיו, ברגע שאנחנו מתפללים ופונים לקדוש ברוך הוא, מה שרבי נתן אומר שם, זה אחד השבילים החזקים ועוצמתיים, זה עצה של רבנו, שאדם ימצא את עצמו בתוך התהילים, בתוך התיקון חצות, כל דבר. זה מאוד פועל, עוזר לנו לפנות בכוח. אבל השורש של תפילה ברוך הדין זה עצם הפנייה של האדם לקדוש ברוך הוא, בפרט שזה בא מהתעוררות לב גדולה, זה מבטל את המדמה. הלשם כותב בספר הדעה, אומר דבר נפלא, אומר שכל ביטול הדמיונות בעולם זה עירור התשובה, הרגשת התשובה והדיבור שהאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה מבטל את כל הדמיונות. הוא מסביר את כל סדר הקורבנות, אומר שעיקר הפעולה של הקורבן, בכל קורבן היה דומם, צומח, חי. דומם זה מלח. מה? לא, סולת זה צומח. סולת זה צומח, והבהמה זה הבעל חי, והוא אומר, זה בא, זה כל הפגמים שבאדם, זה בא מהנפש הדוממת, הצומחת, והבעל חי, והנפש שלנו, המשכלת, זה הדיבור. ואז, שאדם, שהיו מקרבים קורבן, היו מעלים על המזבח את כל הבחינות האלה, דומם, צומח, חי, ואנחנו היינו מדברים, כי האדם צריך להרהר בתשובה ולחזור בתשובה. אז הדיבורים של התשובה היו מתקנים את כל הבחינה הזאת. אז לכן, עצם הפנייה לקדוש ברוך הוא, במחשבה, רצון, דיבור, זה, הכי טוב זה כמובן להביא את זה לדיבור, אבל גם מחשבה ורצון פועל את זה, מבטל את כל הדמיונות. זה הבחינה, זה התפילה בבחינת דין. נגיד רק לסיום, את התפילה מבחינת דין זה תפילה של היחיד,
אז הכוונה ליחיד, מבחינת דין, שיש אחד כזה ש... כן, יש לזה כמה פירושים. פעם דיברנו שרק צדיקים יחידים בדורות יכלו לפעול בשלמות את התפילה מבחינת דין, אבל פה רבי נתן אומר את זה במשמעות אחרת קצת. הוא אומר, עצם העובדה שאדם פונה בהתעוררות הלב ובכוח, מה התיקון, הפשט של התפילה, שהוא עיקר התיקון? מה זאת אומרת זה להתפלל טוב? מה אנחנו יכולים לעשות בזה? מה? תלות בשם. כן, נכון, זה בעצם הבסיס, אבל בפועל שאנחנו מתפללים, איך אנחנו, מה המאמץ שאנחנו צריכים להשקיע בתפילה? דיבור. לקשר את המחשבה עם הדיבור, לא לצאת את המילים. גם אם אדם מוציא עם דיבורים של תפילה, גם בלי משהו, זה תיקון. אבל העיקר זה לקשר את המחשבה עם הדיבור, ושלב ב' זה להרגיש את זה בלב. אז שם הרבי נתן יותר מדגיש את התפילה בכוח, שבא מתוך התעוררות הלב וקישור של המחשבה עם הדיבור. כתוב בליקוטי מוהר"ן בתורה, בהקריבכם מנחת קודש לאדוני, אז כתוב זה בחינת מרדכי, בחינת מר דרור. אז מר בגימטריה זה 240, זה יוצא עמלק. ודרור, אז השאלה אם הצדיק האמת, הוא מנוקה מעמלק כאילו. יש לו דרור מעמלק. כן. אז הוא הצדיק שצריך להתפלל תפילה מבחינת דין? כן, כן. זה... את הבירור הזה כתוב בפרי עץ חיים, רבי נהרי כותב שמרדכי לא היה בסוד שבירת הכלים, משמות הזיה רעילה, ככה זה, למרות שהוא לא כותב את זה, אבל הוא כותב שהוא לא היה בשבירת הכלים, המשמעות של זה. לגבי השתייה בפורים, אם לאדם הוא לא יכול, לא מסתדר עם יין, ממש לא טוב לו, האם הוא יכול לקחת משקאות אחרות, בתנאי שהוא בן אדם כאילו מיושב ולא עושה שטויות, הוא נותן לו קצת משבדה, אז הוא עבודת השם? אני אגיד לך, בפוסקים שואלים את השאלה הזאת, האם יוצאים מדי חובה? יש די הרבה פוסקים שאומרים שכן. יש מי שאומר שלא, אבל יש גם מישהו שאומר שכן. יש שיחה בסיסה ספר חודש, במקרה אני זה לפני רעים, היו שיחה מרבנו. כן. שבמקום שהרבנו לא מצוי רעים, והשיחה המדויקת ברבנו זה עוד יין שרף, עוד תיקון הבריא. כאילו באופי, זה בפורים. שהם שותו יותר יין שרף מאשר יין, ורבנו אמר להם עוד יין שרף, עוד תיקון. אז זאת אומרת שרבנו בעצם הסכים עם זה. כן, הסכים עם הדעה הזאת. כן, כן. לא, שם לא היה מצוי יין, נראה לי שהם לא קודם שעדיף יין, אבל... לא, עדיף יין זה ודאי, אבל פה, אבל אני ראיתי גם ששואלים את השאלה, יש אנשים שאומרים, יין לא עושה לי טוב. בפסקי תשובות הוא מביא את זה. הוא כותב, הוא מביא שם כמה פוסקים, רוב הפוסקים מתירים, הוא אומר שיש גם שאמרו לא, אבל מתירים את זה. הרב, עוד שאלה הרב, כשהרב מקודם אמר שלהגיד את העניין של האמונה של הזה, של כל השם וזה, יש את ה... כמדומה אני חושב זה הרב רייטר כתב את זה, שהרי אני מוסר כל היום שלי, כל החודש שלי, כל הזה, זה אותו סיבה? בוודאי, בוודאי, בוודאי. אם באדם יגיד את זה כמה פעמים ביום זה תופס ככה? בוודאי, כן, כן, בהחלט, כן, כן, כן. נגיד משהו לסיום, זה הפסוק האחרון, כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו. על ידוע, הגמרא מדברת על זה, איך יכול להיות שהוא רצוי לרוב אחיו? איך לא לכל אחיו? כן. גם חולקים על הצדיק, גם כשהוא זה חולקים עליו. רצוי כן. לרוב אחיו, יש כאלה שחולקים עליו כן, הפלא הוא שכתוב בגמרא, במסכת מגילה, אמר רב יוסף, שפרשו ממנו חלק מהסנהדרין. אם תגיד אנשים פשוטים, בסדר, זה נכון, אבל חלק מהסנהדרין. זה. מכאן שתלמוד תורה גדול מהצלת נפשות. אז זה דבר שמאוד קשה להבין את זה. זה מאוד קשה להבין את זה. מה זאת אומרת? עכשיו, אתה רואה חס ושלום, יהודי בסכנת נפשות, ואתה יכול ללמוד דף גמרא. יש פה שאלה בכלל מה צריך לעשות? ברור שצריך, בוודאי, זה ברור שזה צריך לעצור. אז איך רב יוסף אומר, גדול תלמוד תורה מהצלת נפשות? זה באמת פלא, צריך להבין את זה, את הנקודה הזאת. ודורש טוב. עכשיו באמת יש על זה כמה וכמה תשובות. התשובה בפשט זה התז כותב את זה בהלכות תלמוד תורה, המהרש"א והמהרש"ל, ועוד פוסקים, החתם סופר, מביאים את זה. אומרים דבר פלאי. דבר ממש פילי. אומרים שוודאי שאדם שצריך לעסוק בהצלת נפשות, ברור שהוא צריך לעזוב את התורה ולעסוק בזה.
אומר, אבל אם משמיים סובבו על ידך שתעסוק בהצלת נפשות, כנראה שהתורה שלך לא מספיק חשובה, לכן נתנו לך מצווה אחרת לעסוק בה. פחותה. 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 אתה כותב את זה ביחוד זה. אתה ראית את הרב סופר. כן, חתם סופר מביא את התז. זה באמת חידוש פילי הדבר הזה. יש עוד תירוצים, זה לא התירוץ היחידי. יש עוד תירוצים. אם אני לא טועה, הבאר מים חיים כותב את זה, אחד מכאן מידי הבעל שם טוב, אומר, הסנהדרין הם היו, בגלל, הם דיינים, הם היו חייבים לעסוק במידת הדין. במרדכי, מרדכי היה מאוד מאוד מצד החסד, לכן גימטריה מרדכי זה רב חסד, הוא היה צריך לעשות פעולה רוחנית מאוד גדולה של חסד. לכן פרשו ממנו מקצת אחיו, כי הם היו עדיין במידת הדין ולא השיגו את גודל העניין של החסד שלו. זה עוד תשובה למה פרשו ממנו מקצת אחיו. אבל יש עוד תשובה קצת יותר בעומק של הדבר. עכשיו אני אגיד את זה, רק נדייק שרוב הדברים כתובים, אבל הוספתי עוד קצת משהו מעצמי, אז יכול להיות שזה גם דמיונות. אז אני לא מתחייב על מה שהוספתי בעצמי. יש לי כוח מדם גדול, דומיין, אבל נגיד את הסוגיה. רבנו הרי כותב שבזמן הנס, בזמן שהיה הנס, התגלה הערה רוחנית מאוד גבוהה, שהזכרנו אותה שבוע שעבר כשנקראת יסוד אבא, וההערה הזאת היא נמשכת, היא שורש נשמתו של מרדכי, ועל כן הוא המשיך את ההערה הזאת. וההערה הזאת של יסוד אבא התגלתה רק בזמן שהיה את הנס. לפני זה לא היה את ההערה הזאת. זה כתוב בשער הכוונות. שואל אחד מהמפרשים הגדולים של שער הכוונות, ספר שיקרא שלום ירושלים, הרב תימני בשם הרב עדני. הוא שואל שם השאלה, אם אתה אומר שההערה של יסוד אבא, שהיא שורש נשמתו של מרדכי, התגלתה עכשיו רק בזמן הנס, הוא שואל שאלה כזאת, איך מרדכי חי עד עכשיו? אתה אומר שעכשיו מהעולמות העליונים, עכשיו התגלה ההערה הזאת. זאת אומרת שקודם היא הייתה נסתרת. אז הוא שואל, איך מרדכי חי? ומרדכי הוא הגיע לגלות בבל. הוא היה מאוד מבוגר, הוא הגיע לגלות בבל. כל ה-70 שנה של גלות בבל הוא חי בזה. הוא שאל אותו, ככה הוא שואל, איך הוא חי כל ה-70 שנה? אז הוא אומר שוודאי שלמרדכי היה גם עוד שורשים רוחניים נשמתיים, אבל השורש העליון, רגע, שיש, אבל השורש הזה העליון של יסוד אבא התגלה רק בזמן הנס, לעשות את כל הנס הגדול הזה ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים בשונאיהם. וההערה הזאת היא הערה מאוד מאוד גבוהה, ההערה הרוחנית הזאת. מיד שזה פעל את כל הפעולה שלו והכל התהפך לטובה, אין צורך שהערה הזאת תמשיך להעיר. כמה זמן היא עירה זה שאלה. כמה זמן? אבל נגיד שנה. עד שנה היא עירה, ההערה הזאת, אולי עוד קצת. היא עירה עד היום למעשה. לא, לא, לא. רגע, שנייה, אל תשאלו. זה לא עכשיו, זה דבר מאוד עמוק. זה לא ככה, זה. אז ההערה הזאת בתי שהיא הפסיקה. בתי שהיא הפסיקה. ברגע, באותו רגע שהעירה ההערה הזאת היא כתוב, ומרדכי יוצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב גדולה, מי לא ידע את גדולתו של מרדכי? אבל ברגע שהסתלקה ההערה הזאת, מיד כל גדולתו של מרדכי נעלמת. כל הבחינה הזאת, הוא היה חשוב גם מהבחינה היותר נמוכה שלו, היה מאוד חשוב, היה מראשי הסנהדרין. אבל כשזה התגלה, כולם ראו מזה מרדכי. והבינו שזה מהנשמות של הזיעה הרעילה, לא היה בסוד שבועת הכלים, ועשה את אחד הניסים הכי גדולים שהיה אי פעם לעם ישראל. והמשיך את כל מה שהוא המשיך. אבל ברגע שההערה הזאת הסתלקה, באותו רגע כבר לא רואים את זה. זהו, מרדכי חוזר להיות, זה נעלם, הבחינה הזאת. אז אמרנו, זה כתוב, זה כתוב. אז זה אמרנו שיכול להיות שברגע שרואים צדיק מאוד גדול בגדולה מאוד גדולה, ואחר כך פתאום אתה רואה אותו מתנהג כמו אדם פשוט. זה בלי כל הפלפול הזה על מרדכי. מה אתה חושב? בסדר, זה לא מה שחשבתי. לפחות הוא לא רשע, אבל זה לא מה שחשבתי. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים אצל הרב, לא רק אצל הרב, אבל אצל הרב רואים את זה בצורה מאוד קיצונית. רגע אחד האדם אומר, אני רואה פה מלאך השם צבקות, רגע אחרי זה הוא רואה,
מה, אין פה שום דבר. ברגע שההערה מסתלקת, ברגע שההערה מסתלקת, אז האדם קצת מתאכזב. יכול להיות, אנחנו אומרים, שיכול להיות שזה רצוי לרוב אחיו. זה התאכזבו מההסתלקות. באמת, למה זה הסתלק? כי ככה הנהגה של הבורא, זה לא תלוי במרדכי. ככה השם מנהיג את העולם, באותו רגע היה צריך להתגלות את זה, היא תתגלת באלף השמינית, לאבא. זה הרצוי לרוב אחיו. אבל כתוב פה דבר נפלא מאוד. רבי צדוק כותב את זה ועוד. מה כתוב? רצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו. מה זה דורש טוב לעמו? מה זה הלשון דורש טוב? הוא כל הזמן מתפלפל. המדרש זה לא הפשט. יש פשט רמז, דרש סוד. דרש, הוא כל הזמן היה מעיין בעומק, מתפלפל ודורש, מה? שעם ישראל זה רק טוב. וזה הנקודה של הצדיק. ודובר שלום, ועל ידי זה דובר שלום לכל זרו, וכל ישראל זה זרו. זה כתוב במפרשים, שזה לא הכוונה לבנים שלו. זה הכוונה לכלל עם ישראל. ולמה? ככה מסיים את המגילה. זה המילים של המגילה שלו. למה? כי כל עניין אמן ועמלק זה בדיוק הפוך, לדרוש רע לעמו, לעם ישראל, ולדרוש מלחמה וגזרות על לכל זרע ישראל. הצדיק בנקודה הזאת הוא מתמודד איתם, כי הגברה אומרת שאין לך בעל לשון הרע כמו אמן. עכשיו הוא רב אומן בלשון הרע, מהבכירים ביותר בהיסטוריה. עכשיו, מה מיוחד כל כך בלשון הרע שלו? למה במה הלשון הרע שלו, הקטרוג שלו עלינו, הוא כל כך גבוה? בדיוק. הוא לא, בדרך כלל שמקטרגים עלינו, מקטרגים לנו על העבירות. הוא מקטרג על המצוות שלנו. מה אומר? איזה מצוות? למה הם עושים את המצוות האלה? אינטרסים. תאוות, אינטרסים. אתה ראית פעם שולחן שבת? מה הם אומרים? זה קודש? זה הכל תאוות אכילה. מה? זה מה שהגמרא אומרת, שי פאי, שבת היום, פסח היום. הם סתם, הם לא אוהבים לעבוד. קודם כל הם בטלנים, לכן כל פעם ממציאים חג של שבוע ימים, סוכות אפילו 8 ימים, זה כל יום שביעי יושבים כל היום ורק אוכלים. ואתה רוצה להגיד שכל מה זה? זה קדושה? זה הקטרוג שהוא מקטרג על המצוות שלנו, שזה לא לשם שמיים. כתוב בספרים, אם הוא מקטרג על המצוות שלנו, מה הצדיק צריך לעשות? לזווה זכות על העבירות שלנו. וזה דורש טוב לכל עמו. זה אפילו העבירות שלהם, זה בא מטירוף הדעת, הם מסכנים, הם היו בלי שום חיות, לא היה להם שום נקודה חיות. מה אתה רוצה? הוא ישב בבית, הוא אמר, או שאני מתאבד, או שאני יוצא עכשיו בחוץ לחפש איזה חיות. מה? והחיות היחידה שהוא מצא, זה היה מישהו שנתן לו איזה סיגריה, עם איזה עשב. לא משנה, מה הוא רצה? הוא רצה בכלל להשאל, הוא רצה לחיות. אז זה צריך להתפלפל בזה, לדרוש את זה לעומק, לכן... אז זה הרב חסד בעצם. וזה הרב חסד. זה שצריך להתחשב, אם הדיבור התחזקות קשה... זה, אז יש... המלך של הבנים טוב, הפעם הבת והבן. כן, בדיוק. אמרת תורה של המדינה? מה? הוא מגלה שכולם אבנים טובות. כן, אמרת פעם שגלה קשור לגאולה. מה? כן, שנייה. זה נקודה נכונה. כי הצדיקים, צדיקים אמיתיים, שעדיין, באמת זה גם לא טענה כנגדם. הם פשוט לא מהשורש הזה, לעלות למקום כזה ולראות שהכל טוב. הצדיק הזה שרואה את הכל טוב, הוא רואה מבחינת העתיד. כי הרי על העתיד יתברר שהכל. אפילו עבירות ישראל יתהפכו להיות זכויות. אבל זה ראייה עתידית. עכשיו, יש צדיקים שממשיכים מבחינת ההערה הזאת גם עכשיו. באמת צדיקים שאין להם את הראייה הזאת, זה, דרך אגב, זה מעניין. זה הייתה נכון, צודק. כל העניין של מרדכי ואסתר זה היה באמת לגלות את הפנימיות הזאת, שאפילו עבירות ישראל זה לשם שמיים. זה מעניין ש... בחינת אימה, אימה מינה דינין מתארין. מה זה אימה? זה התורה. בתורה יש דין. החוטא בחטאו, הוא ימות. אבל מבחינת העולם התשובה, עולם האב הרחמן, שזה נקרא אבא, שם יש רחמים שבבחינת אימה אי אפשר לגלות אותם. ויש צדיק... צריך לשתות יין.
מה? זה עולה מעל התורה, לא? מה? כן, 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 אבל רק מהנקודה, בעניין הזה מה שכתוב פה, זה באמת הוא כותב שם, הסנהדרין הם מבחינת הדין, כן, מבחינת התורה, מבחינת אימה, ומרדכי הוא מבחינת יסוד הבא. לכן אי אפשר, הוא לא יכול להיות רצוי לכל אחד. וזה לא שיש פה טענה, לא על מרדכי וגם לא עליהם. זה חייב להיות הדבר הזה. איך נתרץ אדם שחזים תורה די דובר מה שאתם חושב? זה... באמת ככה, זה צריך ליישב את שתי המהלכים האלה, אבל כרגע זה אין לי את היישוב הדעת ליישב את זה. אבל אפשר ליישב את זה. הרב מקובל על כולנו. מה? חיים מקובל על כולנו היום, על כל היהדות. זה מראה שכשהצדיק חי חייבים לחלוק עליו. כן. שמעתי מבחינת אנטיאנו, כי גם משה רבנו חלקו, גם מי שצדיק אמת, אם אין עליו... אם אין עליו, כאילו, אם כולם אוהבים אותו, כולם בסדר איתו, תחשוד, משהו כאן. אתה יודע, זה ודאי נכון. אבל אתה יודע, כשהרב השתחרר מהכלא, אז הוא בא הביתה, אתה יודע, הסיפור היה שבכלל לא ידעו שהוא משתחרר, לא ידענו, כן משתחרר, לא משתחרר. וישמנו, חשבנו מה לעשות אם הוא ישתחרר. עכשיו, לא ידענו, לא הכנו כלום. פתאום מתקשרים אלינו, אמרו לנו כבר בדרך לירושלים. חצי שעה אחרי זה כבר היה בירושלים. אז טוב, אז שמעו, אז באו המון הרבה אנשים, היו ממש אלפים. אז הרב בא, אחר כך הוא אמר לנו, מאיפה באו כל האנשים האלה? היינו אצלו בבית, דיברנו איתו, אבל מאיפה הם באו? זה, הוא אומר, הלכתי, היו 500 אנשים, עכשיו בא, יש פה אלפים אנשים. אז אמר, אני אסביר לכם, כן, אני אסביר. אומר שהצדיק, כשצדיק נפטר, בצדיק חי אף פעם לא מאמינים. רק בצדיק נפטר מאמינים. אומר, שנתיים לא הייתי פה, אז אני הייתי בבחינת נפטר. אז התחילו להאמין בי. אבל עכשיו שאני חזר, עוד מעט תראו שיש לי אף ופה, ככה עושה, יש לי אף ופה, יפסיקו להאמין בי, לא יבואו כבר. יש איזה מקום שאמרת שהוא קשור למקום הגאולה, שנקרא מקדש אל עדר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.